קהל קדוש, אני עכשיו שהייתי פה פעם, לא? אבל אני עכשיו שם בצד השני, לא? עם הפנים לשם, שם בפינה? וואו, אני עכשיו נזכרתי פה, כמה שנים עבר מאז. ברוך השם, העיר הזאת עולה מעלה מעלה. בסוף יהיה פה לא פחות מבני ברק. ילדים שהחזון איש בא לבני ברק לא היה כלום שם. קצת פרדסים, קצת מדבר. בית כנסת אחד היה, חושב דתי לאומי היה שם, בית כנסת ישיבה, וזהו, לא היה כלום שם. והחזוני שהחליט, פה יהיה מקום של תורה. והנה, היום אתה רואה שזה העיר אולי הכי תורנית בעולם. עשו פעם סקר איפה יש, באיזה עיר בעולם יש הכי פחות התקפי לב. יש עשרות אלפי ערים בכל העולם. והעיר עם הכי פחות התקפי לב זה בני ברק. ומעניין שרוב תושבי בני ברק על המפה הם נחשבים עניים. אברכים, משכורת זעומה, דירות קטנות, לא שעכשיו חיים חיי פאר. אז יצא שבאמת רואים שהתורה היא מרגיעה את נפשו של האדם. דאגות, הצרות, כל הדברים האלה שמרבה נכסים, הרבה דאגות. הלחצים גומרים על האדם. גומרים על הלב של הבן אדם. כידוע לכם, צערנו הרב, המצב שלנו לא כל כך טוב כרגע. קרבי כבר ל4 חודשים של טרור ולא מצליחים. ההבנה הזאת של... ההבנה הזאת של כוחי ועוצם ידי היא פושטת רגל. כל ההבנה הזאת שיש על מי לסמוך, שיש ממשלה, שיש צבא, שאמריקה יעזרו, שיש מרגלים, יש שבק, יש מוסד, יש הייטק, יש לנו אמצעים טכנולוגיים, כל מיני סיפורים שסיפרו לנו 40 שנה, לא יכילו אותנו בלוקשים. אז רואים ששום דבר מזה לא שווה עד כדי כך, כדי להציל את עם ישראל, חס ושלום, מצרה גדולה, רואים? אז מצד אחד זה קצת מייאש, זה מאכזב מאוד, כי חשבנו שיש על מי לסמוך. מצד שני זה נפלא, נפלא שהיום סוף סוף כולם מבינים, כולל השמאלנים, שחלקם אויבים הכי גדולים של עם ישראל, שכבר הבינו כולם שכבר באמת אין על מי לסמוך. רק מה ההבדל בינינו לבינם? שהם לגמרי איבדו תקווה. אין על מי לסמוך בכלל, ואנחנו... התקיים בנו הנבואה במסכת סודה, ואין לנו על מי לסמוך, אלא הנבינו שבשמיים. עכשיו זה דבר גדול, כי ברגע שהגענו למצב שעכשיו הבנו שאפשר לסמוך רק על השם, אז מפה תצמח הישועה. מפה תצמח הישועה. למה הדבר דומה? יש לאבא איזה בן בעייתי, בורח, חוזר, בורח, חוזר, מסתבך עם המשטרה, סמים, כנופיות רחוב, עוד פעם חוזר הביתה, עוד פעם בורח, עוד פעם מורד, עוד פעם חוזר. כל פעם מוצא מישהו אחר להתעלות בו, פעם אצל השכן, פעם איזה חבר לקח אותו, פעם ישן באיזה אוטובוס, כל פעם מסתדר איכשהו ברחוב, וממשיך למרוד. בסוף שכבר סגרו בפניו כולם, אין יותר חברים, אף אחד לא מציע לו, אין לו איפה להיות יותר. אז הוא חוזר ככה מבויש, אבל בחפוי ראש, לביתו של אביו. אומר לו, תשמע אבא, הגעתי למסקנה שרק אתה יכול להציל אותי. אומר, או, עכשיו אתה מדבר. עכשיו שחזרת ואתה מבין שאתה לא יכול לעשות את זה בכוחות כל מיני ארכי פרחי, עכשיו אני אעזור לך עד הסוף. וזה מה שיקרה בסוף. קדוש ברוך הוא, אנחנו... סוף סוף הבנו שבאמת אין על מי לסמוך. נשאר לנו עכשיו רק דבר אחד, להתפלל, לבכות, לעשות תשובה, להתחנן על נפשנו ולקוות לטוב. ואם לא יהיה טוב, אם כבר נגזרה גזרה בראש השנה, לא עלינו, שיהיו דברים הרבה יותר גרועים מה שראינו עד היום. מה יהיה? גם זה לטובה. צריכים להאמין בזה בלב שלם, גם זה לטובה. ואם חס וחלילה נמות, גם זה לטובה.
לפחות שנזכה למות מתוך תשובה, שיהיה לנו עולם הבא. הרי כל המטרה פה זה להגיע לעולם הבא, נכון? אז נגיע עכשיו, עוד 20 שנה, יש כל כך נפקא מינה? לא. העיקר אם נגיע. אם נגיע לעולם הבא או לא. אתם יודעים למה הדבר דומה, שזה אמא באמריקה, היא עכשיו שולחת את הבן שלה לישיבה הכי טובה בירושלים, לבחורים. התקבל. בחינות, זה... התקבל, וואו, איזה כבוד גדול. עכשיו, שהוא עומד לעלות על המטוס, מה קורה לאמא? בחיות, היא גמורה, היא לא אוכלת יומיים, מה את כל כך שבורה? אני לא אראה אותו עכשיו 6 חודשים עד פסח, וזה... אומרים לה, אבל מה? הוא הלך למקום טוב. הלך למקום טוב. אף על פי שהיא יודעת שהוא הלך למקום נפלא, מה עדיין היא בוכה? על מי היא בוכה? על עצמה, לא עליו. אני אתן לכם דוגמה, הבנים של הבבא סאלי. הבנים של הבבא סאלי, ביום שהוא נפטר, בחרו עליו או לא? בטוח שכן. על מה בחרו? מה, לא ידעו שהוא הולך עכשיו למדרגות הכי גבוהות בעולם הבא כזה? קדוש עליון. אתם מבינים מה אני אומר? על מי אנחנו בוכים באמת? בוכים על עצמנו. נשארנו יתומים ללא הקדוש, ללא הצדיק. אבל עליו יש באמת על מה לבכות. יש לי איזה רב אחד ידיד בניו יורק, שהנכדה שלו בגיל 17, לא עלינו, קיבלה את המחלה. בגיל 17. כעבור כמה חודשים נפטרה. ילדה צדיקה, צנועה, דתייה מאוד, לא הספיקה להגיע לגיל 18. אז כמובן כל המשפחה שבורה, הוא גם לקח את זה מאוד ללב. אז אחרי איזו תקופה של כמה שבועות מאז שהיא נפטרה, שכולם גמורים, היא באה לו בחלום, אומרת לו, סבא, למה אתה סתם בוכה עליי? כל כך טוב לי איפה שאני, למה אתה מצטער? מה? אני מאוד שמחה. וראה את הזוהרת מאור, אז פתאום התהפך הכל, פתאום חזר לו הכיף לחיים, חזר לחייך, חזר לחיות. מה ראינו בזה? שזה הכל עניין של הבנה. ברגע שאתה מבין, אז אין מה לבכות, מה אתה בוכה? יש אחד אמר לי, יו, איראן יהיה להם פצצת אטום, זהו, בטוח יהיה להם. אני אומר לו, ואם יהיה להם, אז מה יקרה? אומר, מה, אני רואה לנו טיל. להם כבר טילים בליסטים. אמרנו, ואם יראו עלינו טיל, אז מה יהיה? ואז כולנו נמות. אמרנו, ואם נמות, אז מה יהיה? שלטונה. אז הוא נתקע כבר. אמרתי, אז מה אתה רוצה? יכניסו אותנו לגן עדן יותר מהר, מה? הרי אם זה מה שהשם רוצה, הוא צריך את איראן? מה אתה כל כך אכפת לך מאיראן? אני לא מבין. אם השם רוצה שחלילה העולם ייגמר, אז הוא ייגמר העולם, איתם ובלעדיו. יבוא לך איזה כוכב ממקום אחר, חלקך ענקית ממנו, תישבר, בום, תפגע בכדור הארץ, ותפרק פה את הכל. אתם יודעים, יש כוכבים פי 1,000 יותר גדולים מכדור הארץ, לפעמים מתנתקים מהם אסטרואידים בגודל של יותר ממדינת ישראל. תאר לך עכשיו חתיכת אדמה, בגודל של מדינת ישראל, בום, התנתקה מאיזה כוכב, והיא יורדת עכשיו בחלל, מגיעה לכיוון כדור הארץ, והיא עוברת ליד. לפעמים יש שערות, זה גורם לשערות. מה זה כל ההוריקנים האלה? וזה לפעמים פעמים זה מזה. אז אם זה טיפה ילך אחוז אחד שמאלה או ימינה, בום, יפגע. אם יפגע, הכל מתרסק בשנייה, מה צריך פצצת אטום, מה? יהיה לי, אני לא יודע, זה בסופו של דבר, זה דברים שהקדוש ברוך הוא מחליט. גם מלאכים ואנשים שהם ראשי קהילות וראשי ישיבות וראשי בתי כנסת ומפקדים של צבא וראשי ממשלות, הקדוש ברוך הוא שולט במידה מסוימת בבחירה שלהם. כתוב לב מלאכים, לב שרים ומלאכים ביד השם. אבל אתם יודעים, הפסוק לא מתחיל בזה. לפני זה כתוב, לפני זה כתוב, פלגי מים, פלגי מים, לב, שרים ומלאכים ויד השם. מה זה פלגי מים? מה זה שייך עכשיו למלאכים? פלגי מים. מה זה פלגי מים? איך שהמים משוטטים להם
בשבילים, אז זה מה שהפסוק מדבר. אבל איך קפצת עכשיו מפה ללב מלכים? מה הקשר? התשובה היא, איך היו בזמניהם מביאים מים לשדות? יש לך עכשיו נחל, אתה צריך להביא מים, או מהנילוס, אתה צריך להביא מים עד לשדה שלך, נגיד 10 קילומטר. איך תביא מה? תתחיל להביא פחים מלאים במים, אתה צריך 1,000 אנשים שיביאו כל אחד לי, גם לא תגמור. זה עבודה של חודש, זה לא שייך. אלא מה היא? היו עושים תעלות, חופרים שוחות כאלה, תעלות, ככה, ושם המים קצת, הנער עולה על גדותיו, אז הוא נכנס בשבילי, ככה הולך, וכמו חשמל, כמו מים בצינורות, רק זה הולך ככה, איך שהתוות לו, ומגיע לשדה ומציף אותה. או שמגיע לאיזה בריכה ליד השדה, ומשם כבר קל לפזר. אז אומר לך שלמה המלך, כמו שפלגי מים לא בוחרים לאן ללכת, הם הולכים איפה שאתה אמרת להם ללכת, אין להם בחירה משל עצמם, כך הלב של המלכים והשרים וכל מי ששולט על ציבור גדול. ראש ממשלה יש לו דין כמו של מלך, הוא מחליט על עם שלם, מה יהיה להם, מה לא יהיה להם. רואים שהשלמה מתערב בבחירה שלהם. שני דברים הקדוש ברוך הוא מאוד לא אוהב לעשות. אחד זה להתערב בבחירה של בני האדם, ושתיים, להתערב בחוקי הטבע. ללכת נגד חוקי הטבע. זה השם מאוד לא אוהב לעשות. הרמב"ן אומר, גם כשהקדוש ברוך הוא רוצה לעשות נס גלוי, הוא דואג לשבש את זה בדרכים טבעיות. למשל, עכשיו הוא רוצה לפתוח את קריאת ים סוף, נכון? פתאום הוא מביא רוח קדים, רוח חזקה, אוריקן, ככה, שערה ענקית והיה מפתח. למה? שיגידו השמאלנים, זה היה שערה רצינית. אם יהיה שקט ונעים והכל שמש ונחמד, ופתאום היה מפתח, אין מה להגיד. אבל אם יש רוחות, עצים נופלים, שיטפונות, אוריקנים, פתאום מתגלה יבשה בתוך הים, והולכים, זה סערה בטבע. זה קורה 1 ל-5,000. הניסים קוראים אחד לך. לא, סמלנים יגידו, זה משהו נדיר. לא, הם תמיד ינסו לתרץ בדרך הטבע. איך יודעים שבזמן המן, עוד מעט פורים, בזמן אסתר והמן לא היה שמאלנים בעולם, מי יודע איך יודעים? בתוך המגילה, עוד מעט נקרא את המגילה. לא איש ימיני, איש ימיני זה היה אחד איש ימיני, וכנגדו היו הרבה שמאלנים. גם היום יש איש ימיני, יוסיאן פה, שמעתי, הוא גר פה. איש ימיני, ויש לידו 5,000 שמאלנים, מה זה עוזר לנו שיש איש ימיני? אבל איך יודעים שבזמן המגילה לא היו שמאלנים? פשוט מאוד, תחשבו. אסתר נלקחה לבית ארמונו של המלך אחשוורוש. 5 שנים משם, והיא לא מגדת את עמה ואת מולדתה. שואלים אותה, גברת אסתר, מאיפה באת? איך אומרים בפרסית? אז קוג'או מדי. מה היא אומרת? נמי דונם, עזבו אותי, אל תכנסו איתי לפוליטיקות. ככה 5 שנים, כולם מתים לדעת, מאיפה זאת צצה? מאיפה את? מאודו? מעט באי? את מעט? לא אומרת, אינה מגדת למה. אם היום היה כזה דבר, 50,000 שמאלנים היו עומדים בתור להיכנס למלך להנשין. הדתייה הזאת היא שמה ואנחנו לא נלשין? למה הם ירצו להלשין? לתפוס קשרים עם המלך. אם אתם זוכרים, הנבל שגנב לנו פה את השלטון לפני איזה שנה, החליט ללכת לטוס בשבת לפגוש את פוטין. חיפש כבוד. וואו, אני נפגש עם פוטין, האיש החזק בעולם. אחר כך נסע לפגוש את ג'ו הישנון. קוראים את ג'ו הישנון? הגיע לג'ו הישנון. התחיל ככה להתחנף אליו, ואיך אומרים, מיסטר פרזידנט, והוא
תפס חרוב, חמש דקות יושב, נוחר, וזה הרודף כבוד הארור הבוגד, ככה מתחנף אליו בזמן שהוא רדום בכלל, ככה רואי את הרוב שיצא לשנות. למה? חזל אומרים, כל הרודף אחר כבוד, כבוד בורח ממנו, הפוך, הוא משיג ביזיונות. שים פה, תודה. הוא מקבל ביזיונות. איזה אחד אמר לרב, זה לא נכון, הנה אני בורח מהכבוד, ואף פעם הכבוד לא רודף אחריי. כתוב, מי שבורח מהכבוד, הוא אומר לו, הרב, אתה יודע איך אתה בורח מהכבוד? רץ ארבעה צעדים, מסתובב, נו, איפה אתה? למה אתה לא רודף אחריי? זה נקרא רודף אחריי. קיצור, כל אחד מאלה הרודפי כבוד, בסוף הקדוש ברוך הוא משפיל אותם עד עפר. זה ידוע, משפיל גאים עד הארץ. אתם אומרים את זה בתפילה כל יום, לא יודע אם אתם שמים לב. מה אומרים? אל נקמות אדוני. אל נקמות. אל נקמות הופיעה. ינשא שופט הארץ. מתי שופט הארץ יתרומם למקום הראוי לו? עכשיו, לצערנו, כבודו מתפלש באפר. מבזים אותו, שונאים אותו, שונאים את התורה שלו, שונאים את בניו, שונאים את רבניו, שונאים את נביאיו. מתי כבודו של בורא עולם יתעלה לכיסא, לכיסא העליון, שכולם ידעו ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד? מתי? המשך הפסוק, ינשא שופט הארץ, השב גמול על גאים. שהקדוש ברוך הוא יקבור את כל הגאים, את כל השונאים, את כל אלה שנלחמו בעמו, שיקבור אותם אחד אחד ויקבלו מה שמגיע להם, אז כולם יבינו מי זה הקדוש ברוך הוא. עכשיו, יש אנשים שיש להם קושיות, הם אומרים, אז איפה השם היה פה, ואיפה הוא היה שם, ואיך זה ככה, ואיך הוא נתן, ואיך הוא... קושיות מבלבלות את האנשים. אבל ביום ההוא, כל יהיה ברור. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, תראו, אתמול קראנו בשבת, ראי בשלח פרו. קטע קצת מוזר, כי באמת לצאת ממצרים ולהיכנס לארץ, זה הליכה של שבוע מקסימום. הולכים ישר, אין ים. אין ים. בין מצרים לארץ הולכים ישר. לא צריך, עוד פעם, ממצרים מגיעים לגבול, נכנסים, כל סיני, זה, עד שאתה מגיע לאילת, כל המקומות, אבל אתה לא חייב לעבוד לחיים, יש יבשה. נכון. תסתכל במפה, יש יבשה רצופה, מי צריך להיכנס למים? למה לי להיכנס למים במקום שיש לי יבשה רצופה? אלא, אצל הקדוש ברוך הוא, יש כללים. כללים, כמו שאמרתי לכם, הרמב"ן אומר, השם מחביא את הניסים בדרך הטבע, מלביש אותם בטבע. ויש לו גם כללים, והוא מאוד לא אוהב לעבור על הכללים האלה. למשל, כל ראש השנה הוא גוזר גזרות על אנשים, על ערים, על מדינות, על העולם כולו. יש גזרות. זהו, שבחו חותם. מדינה זאת וזאת, רעידת אדמה, 70 אלף מתים. בתאריך כך וכך, עד תאריך כך וכך. הכל נרשם, בום, חותמים, נגמר. על כל אדם ואדם, מה יעלה בגורלו, הכל נכתב, זהו זה. היה כמובן עד יום כיפור זמן לתקן, קצת גם עד הושענא רבה, וזהו, נגמר הסיפור. עכשיו, כשהקדוש ברוך הוא חתם על מדינה אחת, טרגדיות, ועל מדינה שנייה הוא לא חתם. אי אפשר עכשיו לצרף גם את המדינה השנייה לטרגדיות, זה לא עובד ככה, זה צריך לחכות לראש השנה הבאה. שיפתח מחדש הדין, כמו שיש לך דיון בבית משפט, אתה רוצה עכשיו להוסיף עוד תביעות, נכון? אומרים לך בסדר, תחכה לדיון הבא. לא, לא, עכשיו, היום, אין כזה דבר היום, יש לך עוד חודשיים דיון. עוד חודשיים דיון, תגיד לשופט מה אתה רוצה להוסיף לתביעה. מובן, כן? אז עכשיו, הקדוש ברוך הוא אומר, אם אני יוציא את בני ישראל עכשיו באופן ישיר ממצרים לארץ, מי מחכה להם בעזה? פלישתים. פלישתים זה עם אכזר, עם רציני. עשה לנו הרבה צרות בהיסטוריה. עכשיו הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, אם הם יראו את הפלישתים, הם ייכנסו ללחץ, שהפלישתים מחכים להם למלחמה, וירצו לחזור לאן? לגטו באושוויץ.
ירצו לחזור. יגידו, מה עכשיו? מה, אנחנו באנו לכם? תחזיר אותנו למצרים. מה למצרים? הייתם במחנות עבודה. עדיף. מה עדיף? למות בו המדבר? פחות שנה היה לנו קישויים, הוותיכים, גונדי. היה מה לאכול. אני לא מבין, מה הולך פה? מה, זה נשמע לי ליצנות. הרגע כשבחוי צליף במצרים, בום, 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 חיסל אותם תוך שנה, גמר להם על הצורה. מה הבעיה? אתם רוצים להילחם בבניי, גם עליכם נוריד איזה כמה סתירות. ואתם תבינו מהר מאוד שתברחו למאורות שלכם, לבונקרים שלכם. מה הבעיה? אתם רוצים לפתוח במלחמה עם בניי, גם בכם נטפל. עד רבה, אני עכשיו במומנט של ניסים. עוד נס, פחות נס, מה נפקמינה? אנחנו כבר עכשיו במצב שרואים שנה שלמה ניסים גלויים. אז יהיה עוד נס גלוי. ירדו ברקים מהשמיים, ישרפו איזה 10,000 פלישתים פלסטינאצים, וכולם יבינו והם יברחו. זהו. נכון או לא? מה, ממתי כשבח הוא פוחד עכשיו? מה קרה לו? מה? נגמרו לו הטילים? הוא צריך לבקש מג'ו הישנון שישלח אונייה עם קצת פגזים? מה קרה? מה הוא נלחץ מהפלישתים? ברור לכם שזה נשמע ליצנות, לא? אלא מה? בראש השנה לא נכתב שהמצרים, שהפלישתים יהיה להם 10,000 מתים. זה לא נכתב. אי אפשר מעכשיו לעכשיו, זה לא עובד כך. הכל הולך לפי דין תורה. אז כיוון שלא נכתב, אז יהיה בעיה. אבל יש עוד בעיה. מהי הבעיה הנוספת? שיצחק עשה ברית עם אבי מלך, מלך פלישתים. הרי יצחק גר שם. הבינו יאי. יצחק גר שם. הוא עשה ברית עם אבי מלך. כרתו ברית, שלא יזיקו אחד לשני. אז כיוון שיש עכשיו ברית, ועל הפלישתים לא נגזר, אז לכן הקדוש ברוך הוא לא רוצה להתנכל לפלישתים, אבל לי עדיין קשה. יש ברית, אבל אם אתה מפר את הברית ויוצא להתקיף אותי, זה הגנה עצמית, self defense. יש לנו את הזכות להגן על עצמנו, למרות שאף אחד לא מסכים, אבל יש לנו. אתם מבינים מה אני אומר או לא? אז אם הם יצאו, אם הם ישתקו, נעבור ולא נפגע בהם. קראתנו ברית. אבל אם הם יצאו לקראתנו, תן להם אחת ונגמור את הסיפור. אז מה הסיבה? חשבתם מה קורה פה? כל מה שאמרתי לכם תשכחו. זה הכל היה רק באהבה אמינה. יש לזה בכלל סיבה אחרת לכל זה. יש כלל בעולם, ככה השם ברא את העולם. כל המהלכים של הקדוש ברוך הוא, זה הכל תגובות למהלכים שלנו. כמו שכותב הרמח"ל בספרו הקדוש דרך השם. ספר דרך השם מסביר את כל הגלגלים, כל הבריאה, איך הכל עובד. מהלכים, הממונים. אחד הדברים העיקריים בספר הזה, שהוא נפלא באמת, למי שרוצה קצת להבין לעומק מה הולך פה בעולמות, שכל מה שבאמת אנחנו מקבלים משמיים, זה הכל רפלקשן, זה, איך אומרים רפלק? תגובה של מה ששלחנו לשמיים, מאבדים את זה שם, וזה חוזר אלינו. כמו קרן אור שפוגעת במראה וחוזרת, או כל מיני דברים מסוימים שאתה יורה וזה חוזר, כמו השוטר עומד לך בכביש עם האקדח, האקדח פוגע במכונית, חוזר אליו, אז הוא יודע לפי זה את המהירות. כל מה שאנחנו עושים פה, הכל עולה לשמיים, מיד מאבדים את זה בשמיים, וזה חוזר לנו או כשפע, או כאור גדול, או כחושך נורא, כגזרות נוראיות, תלוי מה שלחנו. לכן אם אדם שולח תומעה ורשעות וכל מה שאנשים עושים היום, נהיה לו חושך גדול בנשמה. חושך גדול, רואה מישהו מניח תפילין, משתגע, צריך להרוג אותו. מה זה שייך עכשיו? הרי הוא, אתה רואה את הערבי מתפלל עכשיו על השטיח שלו באמצע הכביש, לא גורם לך לכעס. אז אכפת לך איזה נער שם תפילין, מה זה נוגע לך? אתה בז לתפילין, הבנו. לך לא תסכים לשים, בסדר, גם זה הבנו. מה זה הורג אותך כל כך? תשובה, חושך גדול בנשמה יש לו.
ממה בא החושך? מהעבירות. עבירה גוררת עבירה, והחושך הולך ומתגבר. אז אותו דבר פה. כיוון שהקדוש ברוך הוא כל מהלכיו זה מידה כנגד מידה, הוא גזר שהמצרים חייבים למות במים. חייבים. למה? כי הם הרגו אותנו במים. זרקו את התינקות למים. כיוון שנגזר שהם ימותו במים מידה כנגד מידה, הקדוש ברוך הוא חייב עכשיו שאנחנו נלך לכיוון המים, לא לכיוון הפלישתים. בכלל המים רחוקים, מי שיסתכל במפה, הם בכלל לא בדרך לארץ. ולא לשכוח, אז עוד לא נגזר שנהיה 40 שנה במדבר. הרי רק אחרי חטא העגל והמרגלים וכל זה, הקדוש ברוך הוא נמאס לו מאיתנו ואמר, אתם יודעים מה, הדור הזה שיצא ממצרים לא יזכה להיכנס. אני אמשוך אתכם בסיבובים בכל מיני עצירות במדבר עד שהדור הזה ימות. והדור החדש ש... שכביכול נולד כבר במדבר, הוא ייכנס לארץ, מלבד יהושע וכלב. זאת אומרת, כל אלה התבזבזו במדבר. אתם יודעים, כל שנה בתשעה באב היו חופרים קברים, נכנסים, שוכבים בתוך הקבר, ומחכים עד סוף תשעה באב. 24 שעות. שם לו קצת מים לידו, והוא שוכב ומתפלל, ריבונו של עולם, תן לי עוד שנה חיים, תן לי עוד שנה. בשנה הקודמת 15 אלף מתו, 600 אלף, לחלק ל-40 שנה, בתשעה באב הם היו מתים, ככה חז"ל אומרים. לא היו מתים קצת פה, מחר עוד קצת, שבוע הבא קצת, כי זה טבע. שהם לא רצו שימותו בדרך הטבע. רצה שידעו כולם שנגזרה עלינו גזרה בתשעה באב. אתם בכיתם בחייה של חינם, ואני אדאג שאתם תפקו בחייה לדורות. והדור הזה לא יזכה להיכנס לארץ. ואיך הם ימותו? כל שנה 15,000. כמה באמת מתו בסוף? כולם, 585,000 מתו. ה-15,000 האחרונים קיבלו חנינה. למה? בגלל שכל אלה שהתפללו ב-39 שנים לא התפללו בלב נשבר באמת, כי היה להם הווה אמינא, הסיכויים שאני אמות הם לא כאלה גדולים, כי הנה, לא כולם מתים. אבל אחרי שכבר כולם מתו, ה-15,000 האחרונים ידעו שבטוח הם מתים, לכן צרחו, בכו, נחנקו מרוב בכי. עד כדי כך היה הלב שלהם שבור, שנתבטלה מהם הגזרה. דבר מדהים. זה גם מסביר, דרך אגב, את אחד הקושיות הבלתי נתפסות. הרי אברהם אבינו התפלל לקדוש ברוך הוא שלא ישמיד את הצדיקים ביחד עם הרשעים בסדום. אולי יש 50, 40, 30, טוב, מכירים את זה. יש טעות מאוד מאוד רווחת בקרב הדרשנים בארץ ובעולם, שהם מפרשים לא נכון את הסוגיה הזאת עם אברהם והקדוש ברוך הוא. ממש לא נכון, מתאים את הציבור. הם אומרים שאברהם התפלל על אנשי סדום הרשעים שהשם ירחם עליהם. זה לא נכון. אברהם מצידו שימותו כמה שיותר מהר הרשעים. מה פתאום התפלל עליהם? לעבוד רשעים רינה. אברהם התפלל אך ורק על הצדיקים. הוא אומר, התספה צדיק עם רשע? רשע ודאי שתספה. אבל למה שתספה גם את הצדיקים איתם? השופט כל הארץ לא יעשה משפט? על הרשעים הוא לא יעיז לשאול כזו קושייה? אם עכשיו אחד יבוא ויקח את ראש הממשלה עם השקל על הראש הקודם, בכוונה לא אומר את שמו, כי הוא מחפש, אם אני מזכיר את שמו, לעשות עוד תפייה. אז הוא ייקח אותו עם אח שמו זה עם השקל על הראש, ייקח אותו עכשיו לגיהנום. מישהו יעיז לשאול, השופט כל הארץ לא יעשה משפט? כולם יעמדו בערים וימחאו כפיים. על הבוגד הכי גדול שהיה מאז קמצא ובר קמצא, לא היה כזה בוגד פה. שהיה מוכן לתת למחבלים מייסדי החמאס 53 מיליארד, וחודש אחרי שרצו לעלות לאברכים מ-270 שקל ל-800 שקל, מה שכבר היה להם קודם, זה לא עכשיו, מחזירים להם רק מה שהיה. 5 דקות לפני שבת הוא בכה בטוויטר, אנשים במנחה וערבית, כבר קבלת שבת, הוא יושב על המחשב, אני באמריקה, 7 שעות אחר כך. אני רואה בשידור ישיר, הוא עכשיו כותב, זה אסון,
בחייה לדורות, מה פתאום נותנים למחורי ישיבה עוד קצת כסף? זה יעלה למדינה המון. נבל שכמוך, הסכמת לתת לרוצחים נאצים 53, בשנייה החלטת על זה, בלי איסוס. ועכשיו אלה שמקיימים את העולם, אתה רוצה להריב אותם ללחם? יש יותר נבל ממנו בכדור הארץ? ואני יש לי חדשות בשבילכם, בבחירות הבאות תצטרכו לראות את הפרצוף איך השלו דורש עוד פעם בכנסת. אחר כך ישאלו איפה השם היה בשביעי לאוקטובר. זה לא קשור להשם, זה אנחנו מביאים על עצמנו את האסונות. שבים בתוכנו אנשים מטומטמים, ומי שמטומטם ישלם ביוקר, מה לעשות? על טמטום משלמים. בכל אופן רבותיי, תשמעו טוב. אברהם אין לו בעיה עכשיו, אין לאברהם בעיה שילכו לעזאזל כל הרשעים, כל העובדי אלילים, כל הסוטים, כל הגנבים למיניהם של סדום, אלא כואב לו שאם יהיה בסדום 50 צדיקים, שהצדיקים ימות יחד עם הרשעים, עליהם כואב לו. אז השם אומר לו אין 50, אולי יש 40, אין, הוא רק על הצדיקים דיבר. איך פתאום פשטה פרשנות כל כך לא נכונה שאברהם היה אכפת לו מהרשעים? מה פתאום? שום פנים ואופן לא. הרי שבא שרה לאברהם ואמרה לו, הבן שלך רשע מרושע, זה ישמעאל, הפרא האדם הזה, לא ייתכן שהבן שלי יצחק יגדל לידו, תעיף אותו, תעיף אותו מהבית. כאב לו, כמובן, יש לך בן רשע, כואב לך עליו. אם תשמע שהוא מת באיזה רחוב עם הסמים שלו, יקב לך עליו. אבל אברהם זרק אותו מהבית. למה? כי להציל את יצחק. כי זה מה שהם צריכים לעשות. שלך תפוח רקום בסל, תשאיר אותו, כולם יתרכבו. יש לך אחד כזה בישיבה, יערוס את כל הילדים. בא, מדבר על מה שהוא רואה ביוטיוב. עוד שבוע, כל התלמידים ירדו לטמיון. עבודה של שנים. זה נושא רגיש, אין מה לעשות. לפעמים מקריבים את האחד למען הכלל. אין מה לעשות. יש חזל רומזים על זה, כל היוצא מן הכלל, לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל יצא. תוך האחד היוצא דופן, מבינים מהם הכלל. הרבה פעמים. אז בכל אופן, אברהם התפלל על כל אנשי הצדיקים שהיו גרים בתל אביב, ובסוף השם אמר, אין שם צדיקים, מה נעשה, אין. ואז נגזרה הגזרה. פתאום, עכשיו שולחים להרוג את אנשי סדום, שולחים ללוט מלאכים. מי זה לוט? לוט זה היה תלמיד ישיבה, דוד שלו זה גדול הדור, אברהם אבינו, הוא גם היורש הגדול, יום אחד הוא יירש את אברהם. יום אחד הוא חמדן, הוא כבר יצא עם אברהם לבדוק שאם אברהם ימות אז יהיה לו את כל הירושה. יום אחד אברהם ראה שזה לא מסתדר, יש מריבות על כסף. אמר, כך, כך, הנה, אני אתן לך כבר מעכשיו כסף, יהיה לך מספיק, אל תדאג, כך, תבחר לך מקום, תלך. מה עשה לוט? לאן הלך? נסע לאוניברסיטת הרווארד. זה נקרא הרווארד לא סקול. שמעתם עליהם? עם אח שימם? שמעתם עליהם, לא? אני עכשיו, בעקבות מה שקרה, אז התחילו שם, יש המון ערבים שם, והמון תומכי ערבים, וכל מיני נאצים למיניהם. אז היהודים שם, זו אוניברסיטה שהיו בה אלפי יהודים, כל מיני עורכי דין גדולים, היום שופטים, דוקטורים גדולים. בקיצור, היהודים שם הם בכל זאת מיעוט, והם גם עדינים, הם לא אלימים, כמו הישמעאלים, הפירי האדם האלה. אז התחילו להתנכל ליהודים, באים, דוחפים אותם, מצלמים להם את הפנים, קוראים להם כל מיני שמות גנאי וכו'. אז אני ראיתי ככה, אמרתי באחד הדרשות שלי באנגלית, כל מי שהלך לאוניברסיטה הזאת, עכשיו לקחת עורך דין, לתבוע אותם על מיליוני דולרים, על גזענות, ועל זה שלא הגנו על חיי בזמן שהייתי בבית ספר. דבר אחד טוב יש באמריקה, לבינתיים, גם זה ישתנה, זה רק עניין של זמן. לעת עתה, מאוד מאוד מחמירים על פשעי שנאה. מאוד. למה שאני אתן לכם דוגמה. אם עכשיו תפס אותך ערבי באיזה תחנת דלק, שבר לך את כל העצמות. כל עוד הוא לא צעק יהודי מלוכלך, או אללה ואכבר, או משהו כזה, סתם מכות,
הוא יכול להגיד, הוא חתך אותי בתור, זה, איתנו לו שנה מעשה, מקרה הכי גרוע. אם הוא צעק, היהודי מלוכלך, מיד זה עלה ל-15 שנה. פשע שנאה. או שאתה באת לתקוף איזה ישמעאלי, וצעקת לו, יודר לי מוזלם או משהו כזה, בגלל כמה מילים האלה, זה נחשב עכשיו פשע שנאה. זה לא סתם מכות בין שני אנשים, זה כבר עלה מדרגה, או הסתבכת בגדול עכשיו, רק עורך דין 300 אלף דולר יעלי. עכשיו, כיוון שכל הפשעים בהרוורד זה פשעי שנאה, אמרתי להם, רבותיי, מה אתם עכשיו רוצים לעבוד 30 שנה להתאשר? הנה, אני נותן לכם תוך חודשיים, אתם מיליונרים כולכם. תגישו כולכם תביעות נגדם, כולם הגישו. טוב, אני רואה למחרת בחדשות אחרי איזה שבוע, שבועיים, יהודים טובים, כל אחד מהם הולך לקבל מיליונים בהסכם פשרה, זה לא יגיע למשפט. אבל אם אתם מרחמים על האוניברסיטה, שאולי יפשטו רגל, יש להם יותר כסף בחשבון מכל מדינת ישראל. הם יכולים לקנות את המדינה בקש. יש להם עשרות מיליארדי דולרים במזומן שוכבים, חוץ מכל הנדלן והכל. מאיפה בא להם כל הכסף הזה? מיהודים מטומטמים שתרמו להם מאות מיליונים כל אחד. מיסטר מוסקוביץ', מה אתה רוצה שנכתוב בצבא שלך? I would like to give Harvard $400 million. אני רוצה לתת לאוניברסיטה 400 מיליון דולר. למה? למחקר ולפיתוח. פיתוח של מה? של מחבלי חמאס, פיתוח. אבל הוא לא היחיד, אלפים כאלה יש. אם היית בא ואומר לו, תן 40 דולר לישיבה בצבא שלו, שם עוניו, היה מתעצבן. מתעצבן. אני אגיד לכם כלל, תבדקו אותי. ככל שהמקום יותר תמה ויותר שנוא על הקדוש ברוך הוא, כך יותר בקלות הכספים זורמים לשם. בעולם היהודי, מי מקבל הכי הרבה תרומות? רפורמים. אין להם מניין בשנה אפילו. כלום, ריק, הבניין ריק. בניין בנו 50 מיליון דולר, שומע ציפורים על הגג, שום דבר, אין שם כלום, מה שם. ואם הם כבר רוצים להתפלל, מתפללים בזום. בשבת, לא באים לזה, מה עכשיו, נבוא באוטו, ניסע רבע שעה. לא שעכשיו הם פוחדים לנהוג בשבת, הם נוהגים כל הזמן. אבל הם מתעצלים לבוא עכשיו עד, אפשר להתפלל בזום. יושב שם איזה רב, ככה סוטה כזה, והוא שמע ויש איזה קוריאנית מנגנת בצ'לו, היא החזן, גויה בכלל. זה צוחקים, אה? זה ככה, זה נקרא בית כנסת רפורמי. מבין תזמורת ג'אז, לך דודי, הם שרים בבית כנסת, מקלה, בכלל של כולם גויים. הללויה, עושים לך ככה. באה קוריאנית, היא החזן. מעלה הגב, עומדת שם עם איזה כיפה כמו של הראש ממשלה של שקל על הראש, עם הטלטלים שלה, 40 שנה קוט בדור. שם עוד יש מניין, כי זה כולם בבניינים, במנהטן, זה קרוב. אבל במקומות אחרים זה בזום. וכמה זורם להם מאות מיליונים תרומות, ומה הם עושים בזה? הקהילה של אמא של... של הבוגד, זה מסן פרנסיסקו, הם תורמים את כל הכסף שלהם לחמאס, מי הם תורמים את זה? הכל הולך לפלסטינאצים, זה רפורמי, קונסרבטיבי, וגם בתוך האורתודוקסים, הרבה מקומות שהם לא בסדר, הם גורפים את כל הכסף. הם מזבזים על עבודה זרה, על תמונות, על שטויות, בסוף, כמה באמת מגיע לדבר שהשם הכי הרבה אוהב, אפילו לא אחוז מהתרומות. אפילו לא אחוז מהתרומות. למה? כי זה נקרא אלמא דשיקרא. כל פה הפוך מהאמת, הכל. אלמא דשיקרא. חז"ל כבר הגדירו את העולם הזה. הכל כאן שקר. גם כשיש אמת, מעורב בשקר. עד שכבר יש אמת, גם שם מעורב שקר.
למצוא 100% אמת בעולם הזה, אתה, איך אומרים, keep dreaming, תמשיך לחלום. בקיצור, אז רבותיי, אז אברהם התחנן להציל את הצדיקים, לא עזר. פתאום באים עכשיו להציל את לוט. בואו מהר, רגע, יש לי את כל המיליונים. הוא היה בהרווארד, נהיה עורך דין. הגיע לסדום, רצו למנות אותו לשופט. תשמע, בואי, אנחנו רוצים להעלות אותך לבגץ. אומר, בבקשה, מה אתה אחיין של הרב הראשי? וואו, אנחנו רוצים שתהיה בבגץ. למה? להראות שהדוד שלך הוא מדומיין, חרדי, פרימיטיב, הנה אתה נורמלי, חזרת בשאלה, בוא, שמו אותו בבגץ. אני לא מתבדח, זה בדיוק ככה היה. זה חז"ל אומרים, שהוא היה יושב בפתח העיר, בכניסה לעיר. מה זה הכניסה לעיר? בית משפט. כל עיר שמים בית משפט בכניסה, כדי שיהיה לאנשים אימת הדין. בלי אימת הדין, המדינה מקבלת אנרכיה. פה אין אימת הדין. איש הישר בעיניו יעשה. עושים מה שבא להם אנשים, כנופיות, זה. קונים שוטרים, משחדים שוטרים. אני לפני איזה שנה ומשהו שהיה פה פרעות של יעני ערבי ארץ ישראל. אני רואה פתאום איזה 10,000 הולכים בלוד, צועקים מוות ליהודים, זורקים אבנים, זה מה הולך? יורים, נשקים, יורים בחנייה על יהודים, פה בלוד. אמרתי לעצמי, מה הולך פה? איפה, מה זה? איפה משטרה? מה הולך? מה, הם עושים מה שהם רוצים והיהודים מתחבאים בבתים? היה לי תעלומה, אמרתי, מה? פתאום אני שומע, אחרי כמה ימים, שהמשטרה רצה מהר לכל היהודים שיש להם רישיון לנשק בעיר לוד, לקחת להם את הנשקים. לא רק שלא באים להגן עליהם, באים לדאוג שהם לא יוכלו להגן על עצמם, שהישמעאלים יוכלו להרוג אותם בקלות. אמרתי, משהו פה מסריח, זה לא יכול להיות. אמרתי את זה באחד הדרשות באנגלית, פתאום אחד התלמידים שלי אומר לי, מה? בטח, אני הייתי שוטר במשטרת לוד. נו, אז מה הסיבה? הוא אומר לי. הוא אומר, כולם שם על ה... מקבלים משכורת מערבים שם. כנופיות, רכבים גנובים, זנות, סמים, פרוטקשן. כל אחד מקבל עשרות אלפי שקלים מהצד, חוץ מהמזכרת העלובה שלו כשוטר. והם עובדים בשבילם. הם מזהירים אותם מפשיטות, הם אומרים להם מי עכשיו חשוד, מי הכל. הם עובדים מבפנים בשביל הארגוני פשע האלה. אז עכשיו אותם מחבלים אמרו לו, בוא נהיה שוטר, אני מאכיל אותך כבר כך וכך שנים, תדאג מהר מהר שלא יקרה כך וכך וכך. הוא הולך בשליחותו לעבוד. זה המציאות. מה אתה יכול לעשות? יש להם המון כסף, הם עושים מה שבא להם פה, הכנופיות האלה, גלגלים מיליארדים. זה המציאות של העולם. מקסיקו, הקרטל, הנשיא בכיס שלהם, המשטרה, בתי סוהר, הכל, הם עושים מה שהם רוצים. אף אחד לא מתעסק איתם, אתה רק מצייץ, פתאום הם תולים אותך על רמזור. אתה בא בשבע בבוקר, רואה בן אדם תלוי על הרמזור. אני הייתי שם, אני יודע מה עוד עכשיו. אתה בא ואומר, אתה יוצא מהילדים שלך, רוצה לקחת אותם לתלמוד תורה, פתאום ברמזור, אתה רואה איזה אחד תלוי ככה, על הרמזור. משוגעים שם, מטורפים. בקיצור, רבותיי, שמעו טוב. עכשיו לוט, אומרים לו, מהר, מהר, אין זמן. עוד שנייה יורדת פה פצצת אטום, הכל יישרף. לא, לא, אבל יש לי מזוודות של כסף. אין זמן של הכסף. אומרים לחתנים שלו, בואו גם אתם, בזכות מי אתם ניצלים? בזכות אברהם אבינו. אבל הם רוצים עכשיו להציל את הכסף. אומר להם, אין זמן לכסף, את הכסף לא תצילו. יש לכם דקה להציל את חייכם. הם אמרו, לא, אין כסף עדיף למות. לא מוכנים לצאת בלי הכסף. נשרפו. מי יצאו? לוט ואשתו ושני בנותיהם. אז מה אומרים להם? אל תסתובבו, שלא תסתכלו איך, לא, איך סדום נשרפת. מה אכפת להם למלאכים אם הם יראו או לא? מה זה משנה? מה? הם כבר בחוץ, יצאו מהעיר. מה הבעיה? אדרבה, שיעמדו ככה ויראו ממה הם ניצלו, לא? וטוב שאדם ידע ממה השם הציל אותו. אז תן להם דקה לראות, יראו ככה עננה ענקית של השן, יגידו, וואי, השתבח שמו שהציל אותי מזה, וזהו, ילכו להם. זהו לא להסתכל. מה פשט? מי הבין? מפחיד מבחיד.
מה, מגיע לו פרס? שופט מהרווארד? שמאלני נהיה, היה חרדי, נהיה שמאלני, איזה פרס מגיע לו? זה היה לו זכות לצאת. נו, אז מה, לא היה לו זכות, אבל עכשיו סוף וסוף הצלת אותו. עכשיו שכבר ניצל, תן לו לראות ממה ניצל. שהם מסתכלים, הם מרגישים כאילו הם בגלל הרישות שלהם זה קורה להם ואנחנו בסדר. לא, אבל אמרו להם שאתם ניצלים בזכות אברהם. יודעים, לא הגיע לכם להינצל. רק כדי שלא יצטרר הצדיק, מצילים אתכם. לכן מהר מהר. התשובה רבותיי, תשמעו טוב. אחד הפרסים שבורא עולם מייעד לצדיקים זה לראות את הסוף של הרשעים. זה פרס גדול, זה בונוס גדול. הקדוש ברוך הוא נותן לנו מתנה. כמו שיש מתנה גדולה יש לי בבית גנזי, שזה משמע שבת, שומעים? אז הקדוש ברוך הוא אמר לצדיקים, אני נותן לכם, חוץ מהשכר, המצוות וכו', אני נותן לכם עכשיו צ'ופר, בונוס, איך אומרים? טיפ, חוץ מהשכר, לראות את הסוף של אלה שצחקו על התורה, על אלה שגנבו ואנסו וחיללו ועשו את כל מה שעשו, וצחקו עליכם. עכשיו אני אבוא יום, שכולכם, אתם בניי הצדיקים שהאמנתם בי ונדבקתם בי ולא ירדתם מהדרך, תזכו לראות במפלתם של הרשעים. איפה זה כתוב? הרבה מקומות. אני אתן לכם פסוק אחד. כתוב, ועשותם רשעים אפר תחת כפות רגליכם. בעולם הבא יושבים הצדיקים ועטרותיהם לראשיהם ונהנים מזיו השכינה, ככה כתוב. כל הצדיקים יושבים בעולם הבא, נהנים מזיו השכינה. מה זה בדיוק זיו השכינה? קשה לי לפרט. אבל אני דבר אחד מוכן להישבע עליו, וגם אתם מוכנים להישבע, שאין דבר למעלה מזה. זה לא יכול, אין משהו שיכול להיות יותר נפלא מזה. לינוק מהזיו הזה של בורא עולם ישירות. יש דבר יותר גדול מזה, מבחינה רוחנית זה. לא נתפס בכלל. כמובן שכמה שננסה לפרט את זה ולתאר את זה בעולם הזה, זה לא ניגע אפילו בקצה קצהו של השכר הזה שנקרא יושבים צדיקים ועטרותיהם לראשיהם ונהנים מזיו השכינה. אבל זה לא מספיק. נהנים מזיו השכינה, בבקשה. עטרותיהם לראשיהם, בבקשה, אבל יש עוד צ'ופר. בזמן שהם נהנים מזיו השכינה, תחת כפות רגליהם, מה רואים? אפר. כל הזמן אפר אף. אפר שבא מאושוויץ, מהמשרפות, עובר מתחת כפות רגליהם. ועל האפר הם רואים מי זה. זה הבוגד, זה הככה, זה הראש הזה, זה הטיפה, זה כל אלה שנלחמו בדעת ובהשם, רואים את האפר שלהם ככה רץ. כי תולעתם לא תמות ואשם לא תכבה. מה זה תולעתם לא תמות ואשם לא תכבה? אשם זה האש שלהם. האש שלהם בגיהנום אף פעם לא כבד. אבל מה עם שבת? שבת אין אש בגיהנום. האש יורדת בשבת. אבל הם נשארים בתוך המשרפות. הם לא יוצאים. מי שהיה רשע ושמר שבת, מוציאים אותו כדי לראות את אלה שהיו רשעים כמוהו, רק הם גם לא שמרו שבת. הוא היה רשע ששומר שבת. אבל כיוון שהוא שומר שבת, אז בשבת נותנים לו חופש, הוא יוצא, מה השכר שלו על זה שהוא שמר שבת? לוקחים אותו לראות את אלה שלא שמרו שבת, איך הם נשארים במקום הנוראי הזה והמדכא הזה, והם לא יוצאים משם, אמנם אין אש, אבל הם לא יוצאים משם. רק מי ששמר נותנים לו יום חופש. זאת אומרת, רק על שמירת שבת קיבלת 14% הנחה מהגיהנום. כי יום בשבוע אין אש, אתה יוצא משם.
יש לך מנוחה, עכשיו מתחיל עוד שבוע נורא, אבל לפחות היה לך מנוחה. אלה גם זה אין להם, הם נשארים שם, אין אש אמנם. אז זה מה שהם אומרים, הכוונה אישם לא תכבה, הכוונה לא יציל אישם מתוך האש הזאת, כל הזמן הם שם. מה זה תולעתם לא תמות? כתוב שמאכילים את התולעים בבשרם, הם עומדים קשורים והתולעים אוכלים אותם ביס אחר ביס, וזה נורא, זה כמו מחטים, כמו רימה. כתוב שהרימה, שאדם מת בקבר, כמה זמן לוקח לתולעים לאכול אותו? 11 חודש. בין 11 ל-12 חודש, עד שכל הגופה נגמרת. אז לכן כתוב שעדיף לאדם בזמן מותו להיות רזה, לא שמן. אם הוא אוהב בשר, יבואו יותר תולעים. כל תולעת נוספת זה עוד כאב. זה כמו מחטים, מחט. אבל איך הוא מת? אין מערכת עצבים. הנשמה, כל ביס של כל תולעת, הנשמה מרגישה את זה כמחט. רימה ותולעה. לכן כמה שיותר רזה, יותר מתעכל מהר. כמה שיותר מתעכל מהר, פחות כאבים, פחות דקירות. כבר לא מדבר על חיבוט הקבר וכל שאר הדברים שיש בקבר, עוד כל מיני דינים. אתה יודע מי היחיד שגופתו לא מתעכלת ככה? מי שלא קינה מעולם. אין לו קינה. כתוב רקב עצמות, קינה. מה מרכיב את העצמות? זאת אומרת, כל הגוף נרכב בקבר. הקינה שהייתה לנו, ראית אחד עם אותו חדש, קינית, בום. ראית, אבל אם אתה מקנה בתלמיד חכם, אתה שומע דרשה של איזה גאון אחד. נפלא זה, אתה מקבל על זה שכר שאתה מקנה. כתוב, חוכמת סופרים, אתה הרבה חוכמה. כשיהיה תחרות, כל אחד רוצה להיות יותר חכם מהשני. עד רבה, תרבה תורה בישראל, זה קינה חיובית. אבל זה תלוי. תלוי. יש שני סוגים אנשים שמקנים בתלמידי חכמים. אחד מקנה בתלמיד חכם ואומר, אני אשקיע מאוד עד שאני אעבור אותו. זה קינה חיובית. השני מקנה מאוד בתלמיד חכם, אבל לא רוצה עכשיו להשקיע ולעבור אותו, אז הוא רוצה להוריד אותו. מתחיל לכתוב עליו באינטרנט שקרים. פוליטיקאי, חילל שבת בשביל הבחירות, לוקח כספים, בנה לעצמו דברים, סתם מציע עליו עלילות. ואז לאט לאט מביא איש את שמו. כבר אין לו איש מדעת. מה, תראה, מבזים אותי וזה, ואין לי כבר כוח ללמוד, וכף, זורקים אותו מהישיבה. אתם שמעתם על השדה חמד? שדה חמד, רבי חזקיה מדיני. הוא היה בישיבה, תלמיד רגיל לחלוטין, שום דבר לא היה מבריק בו יותר מאחרים, סטנדרט, ממוצע. היה שם איזה אחד שלא אהב אותו, קינה בו. יום אחד הוא בא לשפחה הערבייה שם, שהייתה מנקה את המקום, אומר לה, אני אתן לך כסף, אני רוצה שתגידי שזה חזקיה, התלמיד הזה חזקיה מתעסק איתך. תבואי, תגידי פה שאנשים ישמעו שהוא מתעסק איתך, וישלם לך סכום יפה. היא ראתה ככה את הכסף, הסכימה. התחילה להגיד, מה זה, איזה מין תלמיד ישיבה זה, הוא מתעסק איתי, תופס לי את היד, מושך אותי, עושה ככה, עושה ככה. השתגעו התלמידים, זה לא... מה? איפה נשמע כזה דבר? מיד זה הגיע לראש ישיבה, הוא קורא לו, אומר לו ראש ישיבה, לפני שאתה מתחיל לדבר, אני רוצה מראש שתדע שאני יודע שזה לא אמת. שלא תחשוב שנייה שאני חושד בך. יודע בדיוק מי אתה, אבל כיוון שכבר נהיה פה חילול השם, ומדברים, ומתלחשים, כל עוד אתה פה זה לא ייפסק. יש שנאת חינם פה, יש פה הרבה בעיות, יש פוליטיקה פה עכשיו. אני מציע שתצא מהעיר, תלך לעיירה הסמוכה, שם לא מכירים אותך, אז לא כמו היום, טלפונים, תמונות, כל אחד ישר בגוגל רואים איך הוא נראה. לא יודעים, אז הוא הולך לעיר אחרת, זהו. שב לך באיזה מקום, תלמד, שיגיע הזמן בשבילך לחזור לעיר, אני אודיע לך. טוב, קם והלך. חלפו כמה חודשים, הוא מסכן בודד שם במקום שלו. והרבייה הזאת, מאותו רגע היה לה איסורי מצפון. איך עשיתי כזה דבר, איך בגללי זרקו את הבן אדם מפה, אחרי כאב לה ככה. החליטה לעשות תשובה. שאלה, איפה הוא שהיה? זה שהתעסק איתך? למה, מה? אני רוצה ללכת לראות איפה הוא.
חשבו אולי הוא צריך להרוג אותו. אמרו להם, הוא הלך לעיר זאת וזאת, בא לשם, וזה הרי יש פה אחד ככה וזה, כן, הוא שם בחדר. הופקת לו בדלת, הוא פותח, רואה אותה, מה את עושה פה? ואני מבקש ממך מחילה. מה יעזור לי עכשיו מחילה? נמצאת עליי עלילה, גמרת עליי, זהו. אומרת לו, תשמע, זה הוא שיחד אותי, פחדתי ממנו וכו'. אני מוכנה להתוודות בפני כולם, שזה הכל היה עלילת שווא, רק אני, יש לי בקשה אחת ממך, בבקשה תבקש מהראש ישיבה לא לפטר אותי. נצחת הכסף וזה, שרק ישיר אותי לעבוד. אז הוא כבר מורס את הדברים, שמח, סוף סוף אני זוכה לחזור לישיבה, והנבל הזה שעכשיו עשה את מה שעשה, סוף סוף הפרצוף האמיתי שלו התגלה לכולם, שכבר עמד לצאת איתה לדרך, פתאום הוא נעצר, עשה חושבים, אמר לה, את יודעת מה? אין טעם שאני אחזור לעיר, תלכי את חזרה. בסדר, אני מוכה לך, אני נשאר פה. לא, מה? אני אגיד לכולם, תנקה את שמך, אין טעם, תלכי. מה עלה לו בראש? אומר, תראה, עד עכשיו היה כמה חודשים חילול השם, שכחו מזה. עכשיו אני אחזור, יגידו שזה עשה עוול כזה, עוד פעם כמה חודשים יצר לקדוש ברוך הוא. עדיף שאני אשאר פה ויסבול מאשר לצייר את השם. הוא אומר, הוא כותב בעצמו, רב חזקי המדיני, שעד לאותו יום הבנתו בגמרא הייתה גלילה מאוד. שהוא לא היה מועד להיות שום רב ושום תלמיד חכם, כלום. באותו רגע הוא הרגיש שהקדוש ברוך הוא פתח לו את השכל, מאותו רגע כל מה שהוא למד, מיד הוא הבין לעומק דברים שהוא לא יכל אפילו לחלום להבין. נפתח לו כל החיים על זה שהוא מחל על כבודו למען השם. תראו מה זה, רגע של הקרבה, שינה לו את כל ההיסטוריה שלו. אין היום מי שלא יודע מי הוא. שדה חמד, כל ישיבה מכובדת, ספרים שלו זה קודש קודשים. כל זה היה על זה שהוא היה מוכן לקבל את הביזיון כדי לא לצייר את השם. זה דבר אדיר זה, זה לא סתם. נחזור לעניין. עכשיו לוט, אומרים לו, אל תסתובבו. למה? רק לצדיקים יש זכות לראות שהרשעים עובדים מן העולם. אתם לא צדיקים, אין לכם את הפריבילגיה הזאת. אשתו הסתובבה, נהפכה לנציב מלח. עכשיו תגידו לי אתם, המלאכים לוקחים את לוט, ופתאום הוא אומר להם, תעשו טובה, תיקחו אותי עכשיו למעלה להר, אני זקן, אני לא אעמוד בזה, הפסדתי עכשיו את כל ממוני, כל השנים של האוניברסיטה, כל השנים שהייתי שופט, כל השוחד שאכלתי, הכל הלך לעזאזל, כבר נמחקתי, כבר איבדתי הכל, והחתנים שלי גם מתו, נתקעתי פה עכשיו עם שתי בנות, מי יודע מה יהיה איתם, אל תיקחו אותי להר, אני לא אחזיק מעמד, אני אמות בדרך, קחו אותי לצוהר. צוהר, מצער, צוהר. מה צוהר? צוהר זה ברשימה שהקדוש ברוך הוא תכנן לחסל, היה עליהם גזר דין, מה? איך זה יכול להיות? מה, אברהם לא הצליח בכל התחנונים שלו, פתאום זה בא, אומר, תשמעו, נפסדתי קצת כסף, הרבה כסף, אני גמור כבר, נפשית. תקחו אותי לצוהר. מה היו צריכים המלאכים להגיד לו? מה צוהר? צוהר, אנחנו הולכים גם להחריף את העיר הזאת, מה? פתאום המלאכים שואלים את הקדוש ברוך הוא, השם מסכים, בסדר, תעזבו את צוהר. יש כאן קצת קושייה, מי הרגיש? קושייה רצינית אפילו. בואו נראה מי פיקח פה. משהו פה לא מסתדר. איך משתנה הגזרה? אני אענה לך על זה, ואז אני אשאל את הקושייה שוב. זה לא כל כך קושייה. אומרים המפרשים שמי שהלב שלו שבור לרסיסים ובוכה לקדוש ברוך הוא מעומק הלב, הכוח של התפילה שלו יותר אפילו מתפילה של מישהו אחר צדיק, שזה לא בלב שבור. לב נשבר ונבזה, אלוקים לא, לב נשבר ונתקה, אלוקים לא תבזה. אז הוא עכשיו גמור, נגמרו לו החיים, הכל הלך, כל מה שהוא עשה והשקיע, הכל ירד לדמיון, נשאר הומלס, בלי כלום, ואיבד את חתניו, איבד את כל כספו, איבד את התואר שלו, ועכשיו הוא גמור. מה, כבר הצלתם אותי כבר.
בגלל שהוא היה בכזה מצב, השם הסכים לקבל את תפילתו. אבל משהו פה בסיפור לא מסתדר. מי יודע מה? אשתו הוא לא הספיק להתפלל, הסתובבה נפחה למנח. לא. אני אתן לכם רמז. אני אתן לכם רמז. עמון ומואב. מי הבין את הרמז? הבנות שלו חשבו שהם נשארו לבד בעולם. יפה. והם אמרו, הם חשבו שזה אחרי המבול. יפה. אבל אם הם הלכו לעיר שיש שם אנשים, אז מה גרם להם? זק, הנה יש לנו פה אדם מבריק, ברוך השם, שרך. הרי אומרים לך חז"ל שאיך התחיל עמון ומואב? לוט ובנותיו חשבו שמתו כל העולם, שהשם מחק את כל העולם, והם השלושה היחידים שנשארו. לכן הם אמרו נשקה את אבינו יין, כדי שנתעבר ממנו, אם לא העולם יגיע לקיצו. אם הם עברו לצוהר ושם נשארה כל העיר, איך נחרב העולם? קושיה חזקה על חז"ל, לא? מי יתרץ? מערה. אמר, קחו אותי לעיר צוהר, מצער. אפילו תגיד מערה, אז מערה כנראה הייתה שם, בקרבת מקום. התשובה רבותיי, כעבור שנה השם מחק גם את העיר הזאת צוהר. יפה מאוד. זה מה שאומרים, אין דומה 51 ל-52. 51, 52. ואפשר להגיד עוד משהו, שברבנות של צוהר, אז הבת יכולה להתחתן עם האבא. איך אומרים? דון פושק. קיצור רבותיי, אז באמת בהתחלה הם ניצלו שם והכל היה בסדר, לא היה לחץ, אבל אחרי שהם ראו שגם העיר הזאת נמחקה, עכשיו למה היא לא נמחקה אז? כי הם שנה אחרי הוקמו, אחרי סדום. אז האבונות שלהם הם בנות 51 שנה, אבל לא בנות 52 שנה. אבל שהגיעה שנת ה-52, שהם מחק גם אותם. זאת אומרת, בעצם מה שקורה פה זה ש... הם לא באמת ניצלו. דרך אגב, אתם יודעים שהקדוש ברוך הוא שלח את יונה לנינווה. איפה זה נינווה, מי יודע? ליד סוריה. סוריה, סוריה, טורקיה, באזור הזה איפה שהכורדים. נינווה. היה להם מלך. היה להם, לפי המדרש זה פרעה, אני עכשיו מדבר רק על הפשט. היה להם מלך, בא לשם הנביא, הוא לא רצה לבוא. למה הוא לא רצה לבוא? הוא ידע, הגויים אין להם יצר הרע גדול. אם עכשיו הם יראו שנביא יהודי הגיע עד לשם, אחרי ימים ולילות שהוא הלך, השם שלח אותי להגיד לכם תוך 40 יום כולכם תמותו פה, ברור לו היה כבר שהם יזדעזעו ויעשו תשובה. וזה יהיה קטרוג על עם ישראל. זה יהיה קטרוג. זה ראיתי פעם פשט, למה משה היכה בסלע ולא דיבר אליו? אם הוא היה מדבר לסלע והסלע היה מוציא מים, השטן היה עושה מזה מטעמים נגד עם ישראל לאורך כל הדורות. סלע מדברים אליו, עושה את רצון השם. ואתם מדברים אליכם 3,300 שנה ועושים הכל הפוך. אבל שמרביצים לך, גם אנחנו עם מכות. הנה, אחרי השביעי באוקטובר, הרבה מוכנים עכשיו לשמוע תורה פתאום. מה היה חטא של משה? מה היה החטא של משה? שהוא לא עשה את מה שהשם אמר לו. גם שלמה המלך היה לו חשבון להחזיר את כל העולם בתשובה. לכן הוא הלך להתחתן עם 1,000 נסיכות, כדי שהתורה תתפשט בכל העולם. אם היה פייסבוק בזמנו של שלמה המלך, הוא לא היה צריך. היה משקיע איזה מיליון שקל, היה לו כסף, והיה אומר להם, תפרסמו סרטונים שלי בכל המדינות. שיתראו מי זה האיש החכם בעולם, ייתן איזה שעתיים דרשה, גויים יתעלפו. כולם ירצו כבר להיות יהודים, אבל אז לא היה. אז איך עכשיו נפיץ תורה? נביא אותם לקורס, ילמדו מה זה יהדות, אל אחד וכו', 13 עיקרים, יחזיר אותם למדינה שלהם, לאט לאט, התורה תתפשר כל העולם. והוא הצליח במשימתו. בזמנו האנשים הדירו את עם ישראל כל העולם. ולמה הוא נענש? כתוב שנשותיו היטו את ליבו, כאילו. שלמה המלך,
המשפט האחרון עליו בעולם, והיה השרה בעיני השם. בושה יותר גדולה מזאת. בן אדם שבנה את בית המקדש, עשה כל כך הרבה טוב, הביא לנו שלושה ספרים קדושים ברוח הקודש, רצה להחזיר את כל העולם בתשובה שיפסיקו עבודת האלילים. מה בסוף כתוב עליו? והיה השרה בעיני השם. למה הוא נענש? הוא רצה להחזיר בתשובה. כי השם אמר לא לשאת הרבה נשים. זהו. וגם לא להרבות סוסים. בקיצור רבותיי, ירצה לנו מכל זה שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הוא עושה הכל מידה כנגד מידה. ולכן הצרכת המצרים, איפה שיש מים, כדי שהים מסגר עליהם. אבל דבר אחד אני עוד לא הבנתי. הרי המצרים שנאו מאוד את היהודים. ברגע שהיהודים התפשטו בכל מצרים, המצרים נכנסו לפחד. כל עוד היהודים היו בארץ גושן, הם לא מאיימים עלינו. הם בגטו משל עצמם. פתאום היהודים כתוב מלא ארץ אותם. פתאום המצרי יוצא מהבית, חסיד פה, חסיד שם, ליטאי פה, תימני פה, ספרדי פה, פרסי שם. מה, מי אתה? יוסף. מי אתה? יצחק. מי אתה? אברהם. מה אתם עושים פה? מה זה, איך הגעתם לפה כולם? קונים פה את כל הנדלן, היה להם הרבה כסף. הם היו בארץ גושן, יוסף טיפל בהם, הכל היה טוב. לא טוב להם פתאום להיות בבני ברק, או במאה שערים, או בירושלים. פתאום רוצים לעבור לתל אביב. רוצים לעבור לכל מיני ערים. הגויים השתגעו. אז הגויים אמרו, שמע, יש בתוכנו עם זר שמתפזר בתוכנו כמו סרטן. אם לא נטפל בבעיה עכשיו, דור הבא הם יאכלו אותנו. יעשו ברית עם עמי בחוץ. זה בדיוק המצב שלנו היום. יש בתוכנו 2 מיליון אויבים עם תעודת זהות כחולה. וזה ברור שהם יום יום משתפים פעולה עם אויבינו מבחוץ. וזה ברור שהתוכנית האמיתית שלהם זה יום אחד הם מבפנים והם מבחוץ לשחוט את כולנו. זה ברור הרי. צריך להיות סופר מטומטם כדי לא להבין את זה. אפשר לדעת אבל הרב מי ערב רב, מי שם הוא לא? מי ערב רב? ערב רב זה מתוך היהודים, לא מתוך הערבים. ערבים זה עם שמעורב עם המלאק בתוכו, ככה אומר הגאון, שזה יהיה עם שמעורב מארבע עמים. חלק מהם זה המלאק, עכשיו אתה גם מבין את האכזריות שלהם. אבל עזוב אותם רגע. אמרתי, אני תמיד אומר שהערבים והרוצחים והחמאס הם קבלנים של השמאלנים. שמאלנים מפעילים אותם. אם לא היה שמאלנים, לא היה ערבים, והם לא עושים שום דבר, אף אחד מהם לא יודע אנגלית אפילו. כל מה שהם יודעים ולמדו זה הכל פה בבתי כלא, בהטבות שהם קיבלו, אוניברסיטה פתוחה בחינם, תוארים על חשבוננו, אוכל טוב, כל מיני דברים שהם קיבלו. מהבגץ הארור הזה, וזה, והנה אנחנו נמצאים, בוגדים מתוכנו, אכלו אותנו, מהרסייך ומחרבייך ממך את זה. אבל הרב, בגדול, מה שהם, הטבח של אותו יום, זה אצל הבני הבעלה, השמאלנים, שהם עד דעד. נכון, בגלל זה הם בשוק. מה אתה חושב, אם חס וחלילה היו שוחטים 1,400 חרדים באחד השכונות בבני ברק, או במקומות של חרדים, אתה חושב שהתגובה לכך בעם הייתה כל כך קיצונית וכל כך כואבת? תוך שבועיים אף אחד לא זוכר את זה, שיהיה לך ברור. יש לך פה חצי אנשים שרגע לפני הטבח קראו למוות לחרדים באולפני טלוויזיה בשידור ישיר כל יום, כל שעה, ואף אחד לא הזדעזע מזה. וכשזה היה קורה הם היו שמחים מאוד, אמרו לזרוק אותם במריצה למזבלה. לא אמרו, שרים בממשלה ככה דיברו. אז מה היה קורה? אמרו, אם קיבלתם מה שמגיע לכם, עכשיו שמחמד ליבם, השמאל הקיצוני, חטף את המכה, הם הבינו שהאשליה שלהם התנפצה. עכשיו הם ממש במשבר, הם שונאים את החרדים, ועכשיו הם גם שונאים את הערבים. לא נשאר להם ידידים. נשארו קרח מפה ומשם. זה משבר תרבותי רציני מאוד. היה להם חשבונות, להקים פה עם יחד איתם, לחיות בשלווה, להתחתן איתם.
הכל התנפץ להם בפנים. אז עכשיו אני דבר אחד לא מבין. היהודים כבשו את כל מצרים, כל פינה רואים אותם. המצרים עכשיו עושים ועדה איך להגן על עתידנו. מה הקדוש ברוך הוא כועס עליהם? זה הדבר המתבקש על פי השכל. אם אני מלך, ועם של פתחתי לו את הדלת לפני כך וכך שנים, לפני 210 שנים, התרבה למיליונים, וגר בכל רחוב אצלי במדינה, והוא שונה ממני, וסולד ממני, ולא רוצה לבוא עם אנשי במגע, וקונה את כל הנדלן, ודאי שאני צריך לראות. הנה פה הסינים החליטו להתחיל לקנות עסקים אסטרטגיים במדינת ישראל. קנו את תנובה, רצו לקנות נמלים, זה. מי הציל אותנו מהם? טראמפ. ביבי השוטה כל כך התלהב, תחנן לסינים, בואו, בואו, תקנו. כסף נכנס לנדינת מטומטם. מי אלה הסינים? אלו אויבים הכי גדולים שלנו, מי אלה הסינים? הם תומכים באיראן, הם תומכים במחבלים, הם תומכים בכולם. סינים אכפת להם מאיתנו? אכפת להם העולם הערבי, זה 2 מיליארד צרכנים. סינים רוצים רק למכור ולהתפרנס, זה כל מה שמעניין אותם. הם לא מאמינים לא בדת, הם כולם קומוניסטים כמעט. מה אכפת להם היהודים? נו, אז היהודים חכמים, הם מעריצים את החוכמה של היהודים. אבל היהודים כאן כבר קונים, 15 מיליון קליינטים. אלה כמעט 2 מיליארד. אנחנו חייבים להיות בצד שלהם, כי הם מביאים פרנסה. צריכים להכיל 2 מיליארד סינים. מי יאכיל אותנו? ישראלים? אליבאבא, איך קוראים לאתר שלהם? אלי אקספרס, איך קוראים לזה? כמה כבר הישראלים מזמינים? לעומת כל הערבים והטורקים והפרסים וכל אלה, הם חפשים ביזנס, זה מה שמעניין אותם. והוא לא ראה את זה, אנשים לא חכמים לראות את הנולד. כתוב איזו החכם הרואה את הנולד. אם אני ראש ממשלה, אני לא נותן להם בחיים לקנות שום עסק. לא לסעודים ולא לסינים ואפילו לא להודים. ההודים כרגע הם המדינה הכי ידידותית לישראל בעולם. ההודים. למה? יש להם אינטרס איתנו, א', וב', הם שונאים את המוסלמים יותר מאיתנו. כל הזמן יש להם מלחמה, פקיסטנים, רוצחים אחד לשני, אינדוס, והם מבינים אם יש להם עסק, גם שם, טרוריסט, הכל. הם מבינים מה אנחנו עוברים, והם יודעים, הם עוברים את אותו דבר. אבל עכשיו, מה יקרה? מחר יתהפכו עלינו את ההודים. מה? אתה יכול לדעת מה יהיה עוד 20-50 שנה? אם ההודים עכשיו יקנו פה נמלים והכל, יקנו חברות הייטק, ייכנסו בחברת חשמל, יקימו חברת חשמל משל עצמם, כל המדינה תהיה בידם, בלחיצת כפתור, ישביטו לך את המדינה, מה זה צחוק? אז לכן המצרים שהחליטו אבא ונתחכמה לו, אני 100% מסכים איתם. זה שאני בצד של היהודים כרגע, ודאי, האינטרס שלי היה שלא עשו לנו, אבל מה הקדוש ברוך הוא רוצה מהם? כל מלך נורמלי ועם נורמלי שרואה שעם נכנס והתפרס שם כמו מחלה בתוך הגוף, צריכים לבאר את הרע מקרבן. גרש אותם. זה שהם רצו לנקוט צעדים כדי להגן על שלומם ועל עתידם, זה לא, אני לא מאמין שזה מה שהטענה נגדם. שתי טענות יש נגדם. אחד, שכחתם בזכות מי אתם חיים? הרי בלעדיהם הייתם כולכם מתים ברעב כבר. אז כבר אתם מתים, הם החזירו אתכם לחיים. אז קודם כל אין לכם שום טענה. זה אחד. ושתיים, אוקיי, אתה טוען שהם סכנה, תחזיר אותם לגושן, תן להם שנה זמן, תמכרו את כל הנכסים שלכם במצרים, תחזרו למקום שנתנו לכם מההתחלה. נגמר הסיפור. למה צריך להרוג אותם? צריך לזרוק להם ילדים לים? אז זה הייתה הטענה. אבל אני דבר אחד עדיין לא מבין. אם השם אמר לאברהם, שאנחנו נהיה גר בארץ שלא לנו, יענו אותנו 400 שנה וכו', ובסוף נצא ברכוש כבד. מה הטענה נגד המצרים? זה הרי היה גזרה כבר שקדוש ברוך הוא גזר אותה, ולא הייתה דרך אחרת. ברגע שהוא בישר אותה לאברהם, זאת אומרת זהו, זה כבר לא יכול שיהיה משהו אחר. אז מה הטענה על המצרים? הם עשו את רצון השם, מה? למה ברצח? כפוי טובה, ungratefulness. תשמעו טוב,
שיש גזרה שעם א' ישתעבד לעם ב', עם ב' ישעבד את עם א', יש כזו גזרה, אבל לא כתוב איזה אנשים מעם ב' יבואו וירביצו ויאנסו וישברו את הראש וירביצו מכות וירצחו, לא כתוב. מי אמר לך לבוא ולהתגייס להיות חייל אס-אס? יש גזרה שהיהודים ימותו בגרמניה ובפולין, והייתה כזו גזרה, לצערנו הרב. מי אמר לך להתנדב לעבוד במחנות השמדה? שמישהו אחר יעשה. תודה רבה על הצפרדעים. הרי נאמר שהצפרדעים ימלאו כבר את התנורים וכל פינה ופינה, זה פסוק בתורה, לכן לא הייתה להם ברירה אחרת. הצפרדעים היו חייבים לקפוץ לתוך האש. אומרים שחנניה ומישאל ועזריה למדו קל וחומר מהצפרדעים. מה הצפרדעים? שאף אחד לא הכריח אותם להיכנס לתנורים, הם קפצו ראש לתוך האש כדי לעשות את רצון השם. חנניה, מישאל ועזריה, שהם יכולים לבחור לעשות או לא לעשות, ובחרו לעשות, מגיע להם שכר גדול, קידוש השם. אבל מקשים על זה, אומרים, מה זאת אומרת והצפרדים, הקדוש ברוך הוא כבר כתב בתורה שהצפרדים חייבים להיכנס לתנורים, אלא הוא לא אמר איזה צפרדים ייכנסו לתנורים. כל צפרדע הייתה יכולה להגיד, אני רק נולדתי, אתה כבר זקן, כמו ספר לתנור, לא חבל, אני צעיר, יהרגו אותי, אתה בן 80, אני בן 20, כנס אתה, רב ומכות מי יקפוץ לתנורים. הבנתם? לכן לומדים מהם קל וחומר. כי אף אחד לא אמרו לה, את חייבת להיכנס לתנור. היא הייתה נכנסת בחדר שינה. השנייה הייתה נכנסת על הסוסים שלהם. כל אחד היה מקום אחר. למה אתה לא הולך לתנור? מישהו אמר שאני צריכה להיכנס לתנור? יש מספיק צדיקים שיקפצו לתנור. נכון או לא? ככה היה פה בארץ, אני לא יודע איך זה היום, אבל כשאני הייתי חי פה, היו כל כך הרבה מתנדבים לקרבי שלא היו צריכים לקפות על אף אחד להיות קרבי. כשהם היו באים, אני רק קרבי. איך זה היום? אני מדבר לפני המלחמה עכשיו. חיילים שלפני שנה, נגיד, התגייסו. היה ביקוש גדול בקרבי להיות, או שכולם רצו כמה שפחות להסתכן ולחיים קלים? היה ביקוש. אז ברוך השם, הנה. ברגע שיש כל כך הרבה מתנדבים לקרבי, מה צריכים לקפות על אלה שלא רוצים? דרך אגב, זה אותו דבר עם החרדים. הם כל הזמן צועקים, חרדים, תתגייסו. מה תתגייסו? יש לכם יותר מדי חיילים. עזבו על המלחמה, לא לפני המלחמה. קיצצתם את הצבא, הורדתם את כמות החיילים, אתם לא צריכים אותם. יש לכם מלא חיילים אחרים ששחררתם. מה עכשיו החרדים ייכנסו לצבא? מה יעשו? דרך אגב, אם אני הייתי גדול הדור, הייתי אומר, חרדים, כולם נתגייס. כולם. בתוך הבסיסים, בתוך הפלוגות, כל היום דברי תורה, סמינרים, הוכחות, קריאת תהילים. תראו מה המלחמה הזאת עשתה לחיילים. אלפי חיילים שומרים שבת עכשיו, שלא אפילו לא שקלו את זה לפני השביעי באוקטובר. כמה סרטונים קיבלתי, כמה אנשים שזכיתי אני לעצמי להחזיר בתשובה, כמה הם החזירו במלחמה הזאת. קיבוצניקים עם ציציות. אם עכשיו היינו שנה בצבא, לא שלושה חודשים, ולא בתוך מלחמה, קשה בתוך מלחמה, יש סכנה, ראש קצת מעופל, בתוך בסיס, יש לך זמן, גמרת את האימונים, 5-6 בערב, יש לך זמן, 12 בלילה, חבר'ה, בואו נראה איזה סרט, תכלית החיים, חיים אחר המוות, אימות בין הרב לכומר, כך יוסבי, תשמע, תראה איזה מעניין, אתה יודע מה קורה פה? כל הצבא היה הופך כמעט לחרדים. היו מציעים אותך מחוץ לחוק. שמע, שמע, אני אסביר לך מה הולך פה במדינה הזאת. לא יודע אם אתה יודע את זה. לא יודע אם אתה יודע את זה. אני אגיד לכם משהו בינינו, לפני שיוסיאן יבוא. שהוא לא ישמע. יוסיאן עכשיו הוא מדבר דברים של טעם. הוא מכיר מי זה איראן, מכיר מי זה ערבים, ברוך השם מבין עניין. הוא לא טמבל ולא נאיבי, מבין אם יש לנו עסק, הכל נחמד ויפה. אבל דבר אחד הוא לא יודע, הוא לא יודע מי אלה הציונים שונאי השם שמנהלים את המדינה. עוד הוא לא יודע מי הם. אתם יודעים מה הם עושים לאחד שעולה להם על העצבים? והאם דופקים לו, אני אומר לכם את זה בדוק, מנוסה, מניסיון, ניסיון של אחרים, ניסיון שלי.
שתדעו איך זה עובד. אתה עכשיו מחכים, נגיד שאתה בבית ויש לך איזו טיסה חשובה או משהו ביום של הטיסה, באים לך איזה שלושה בריונים לבית, שלום, זוז רגע בבקשה, יש לנו צו משופטת, איפה הטלפון שלך, איפה המחשב שלך, איפה זה, איפה הדברים, איפה הכל, זוז, נא לא להפריע. הופכים לך את כל הבית, לוקחים לך את כל הדברים הפרטיים שלך, בוא איתנו לתחנה ללהב, חקירות. קודם כל, כשאתה מגיע, כמובן, תייחסים אליך כמו לכלב, מחזיקים אותך שם שעות, לא עונים לך, אתה מדבר, הולך לידך, כאילו אתה לא קיים בכלל. או לוקח לך את הטלפון, אומר, אנחנו צריכים להוריד את כל האינפורמציה. מה זאת אומרת? תסתכלו במה שאתם צריכים, תחזירו, לא, חייבים להוריד הכל למחשבים שלנו. זאת אומרת, כל טקסט שעשית, כל תמונה שלך, של אשתך, של הבנים שלך, של הבנות שלך, אם אתה חילוני, יש לך חברות, תמונות לא צנועות, הכל הם מורידים. מה זה שייך עכשיו למה שאתם מוצאים? קודם כל נתפוס אותך בגרון. עכשיו יש לנו עליך את כל הסודות שלך, חשבונות בנקים שלך, כל פעולה שעשית בטלפון, הכל אצלנו כבר. ועכשיו הם מפעילים אותך משלט רחוק. שמענו שאמרת באיזה רעיון אתמול כך וכך, תדאג מאוד שלעולם לא תחזור על זה. כי אם אתה תמשיך בדרך הזאת, אנחנו נאלץ להפיץ עליך דברים. ככה הם עובדים. אתה לא יכול לעשות שום דבר. לך עכשיו תיקח עורך דין פלילי, היה לך עשרות אלפי דולרים. השופטים שלהם, כולם שונאים אותך הרי ממילא. מה עכשיו הוא יבוא בפני שופט, שופט שמאלני, איש מרץ. אחד כזה יוצא פרס, זה בשבילו לחם טרי לארוחת בוקר. הרי אין אנשים שהם שונאים יותר מימנים, במיוחד אם הם קרובים לדת, והם מלבישים לכל מי שמפריע להם תיק. וגם עד שאתה תוכיח יום אחד שהתיק הזה מפוברק, גמרו לך על האנרגיה ועל כל הכסף ועל החיים שלך. ככה הם עושים. יש איזה אחד, אני הייתי בשבתון השבת, מסכן, היה לו הרבה כסף, גם נתפלו אליו. הוא אומר לי, תשמע, כבוד הרב, זה כבר היה, אני לא הייתי אומר לך סתם. עשו כבר מה שעשו, אני אומר לך, כל מה שהם אמרו עליי, הכל היה שקל. אמרו לי, אתה מלבין כספים, לא הלבנתי שום כספים. שילמתי לערבים, אז הערבים לא שילמו מע"מ, זה בעיה שלי, אני עבדתי בשיפוצים, בבנייה, בפיתוח. הערבים עשו לי עבודה, שילמתי להם. הם לא שילמו מע"מ על זה, אני אשם? כן. אתה שיתפת את הפעולה לרמות המדינה. תפנו אליו. הקפיאו לו הכל, לקחו לו הכל, גם את הבית מצאו לקחת אותו, לזרוק אותו לרחוב, עם הילדים. מזל שלא השופט אמר להם, אני לא מבין, מה אתם רוצים, שיגור ברחוב? המשפטיות שלושה חודשים רק יתחיל. מה אתם מציעים? הקפאתם לו את כל הכסף. מה אתם רוצים, שיגור במדרכה? תשימו עיכול על הבית. הבית כבר שלכם, עד שנראה מה יתברר. לא שלא ייקחו, ייקחו, אבל לעת עתה, שיוכל לפחות לבוא למשפט אחרי מקלחת. מדביקים לך לי מה הסיפור, אתה לא יכול לצאת מהם. אבל הוא אמר לי דבר מעניין. הוא אומר לי, באו לי באמצע הלילה, ילדים חרדים בבית, זקנים, תלמודי תורה, דיני נפש. ככה לדלת, שתיים בלילה, פתח את הדלת, צריכות. פתחתי את הדלת, נכנסו, אומר לי, שמע, הם באו כמו נאצים, צמאי דם. כאילו עכשיו באו לאיזה ראש של קיידה או ראש הדעש. אבל איך שהילדים יצאו ועמדו כולם ככה למעלה, במעקה, ראו, נבלו, ראו את הילדים הצדיקים, שינו את כל הגישה. אף על פי כן הפכו את כל הבית, לקחו הכל, אומר, היה לי איזה צנצנת מלאה בקש. לא יודע כמה היה שם, הוא אמר לי, זה 1,400 שקל, משהו. לקחו את כל הכסף שם בבית, כל מקום, במגירות, הכל לוקחים. אמרו לו, אמר לחוקר, זה כסף שהפרשתי למעשר, לצדקה. הסתכל עליו, החזיר את זה למגירה, הלך. לא נגע. אז אני לא רציתי לבאס אותו, הוא חשב כאילו, גם לחוקר הזה היה קצת לב. לא היה לו שום לב. על המעשר לא היה גזרה, הגזרה הייתה עליך. מעשר כבר שח לזה אברך. לכן זה הוא לא נגע. זה ככה, הכל נרשם בראש השנה.
הגזירה לא הייתה על זה שאמור לקבל את הצנצנת הזאת, לכן הוא נגעו בזה. הבנתם? אני פעם אחת, אתם יודעים, יש חוק שאתה בא מאמריקה לארץ, אסור להוציא מאמריקה יותר $10,000 במזומן לבן אדם. ככה כתוב. אז כל פעם שאתה בא, אסור. אם אתה רוצה להביא יותר, אתה צריך למלא ניירות, סיפור, עכשיו יש לו זמן לזה. אנשים דואגים להביא 9,500. פעם אחת אני הייתי אני ואשתי, ושלושה ילדים, אחד גדול כבר, מעל גיל 21. אמרתי, טוב, פה יש מקום ליותר מ-10,000. כל בן אדם זה 10,000. עכשיו אני צריך להביא כסף לישיבה. לאברכים, יש לי ישיבה בירושלים, צריך להביא להם כסף. לאברכים, לתפילין, למזוזות, צריך להביא כסף. אז היה לנו 15,000. איך שאנחנו באים להיכנס לשרפות של המטוס, יוצאים לשני חוקרים, עם ככה דגים, מכניסים אותך לדלת צדדית. אתה ממש כבר, הילדים כבר עלו למטוס, אתה קטן רץ, בוא הנה, תחזור. מוציאים אותך בחוץ, אני ולידי זה מחבל. חבל ערבי. פותח, בודקים לנו בכיסים, פותח את הספרים. אני אומר לבן שלי בעברית, כמה כסף לך יש? מעל גיל 21, מסתם יש לו כסף בכיס. אומר לי 300. אני אומר לו, תשמע, ביני לבינך לבד אין בעיה, לא צריכה להיות בעיה. אתה כבר מבוגר בפני עצמך. פתאום האמריקאי הזה אומר לי, כן, כן, תלמד את הבן, בעברית, כן, כן, תלמד את הבן שלך לרמות. שמים לך גם אחד שיודע עברית. אני אומר לו, למה לרמות? אנחנו 5 אנשים, מותר 10,000 לבן אדם. יש פה כאן 5 אנשים, מה אם יבואו עכשיו 20 איש? זה עדיין אותו סכום? יבואו 100 איש, זה אותו סכום? כן, חוק מטומטם. אבל אני אמרתי בלב שלי, טוב, זה לא כסף שלי, זה כסף שאנשים תרמו לתלמוד תורה, לאברכים. אם השם רוצה לגעת לאברכים את המשכורת החודשית, אני לא מבין את החשבונות שלו, אבל אמרתי לעצמי, קשה לי להאמין שהשם יסכזר. היה מלא תורה רציניים, יושבים כל היום, אף אחד אין לו סמארטפון, כולם בני תורה, כולם, איך אומרים, בדלות יושבים ולומדים שנים. תאמינו לי, פתאום אשתי אמרה איזה משהו, ראה אמריקאית כזאת נחמדה, התהפך לו כל ההתנהגות. אומר לי, תשמע, רק בשביל אשתך אני לא אחריב לך את הכסף. תמלא את הניירות, יחזיר לנו את הכסף. מתוך המטוס אני רואה איך מכניסים את המחבל לג'יפ. עם המזוודות שלו, מעצר, הזיקים על הידיים לקחו אותו. אחר כך שאלתי, נו, אם הוא היה לוקח לכסף, אמר, או, אני צריך לתת משפטים, ולהילחם על זה, ולהוכיח ומי נתן לך את זה. בקיצור, בסוף הם עושים הכל כדי להחרים את זה. אבל על זה לא נגזר. אם היה נגזר, לא היה עושה שום דבר. מה שנגזר חייב להיות. רבותיי, לסיכום, יש קטע מאוד מעניין בפרשה. משה נכנס לפאניקה. משה בפאניקה. למה משה נכנס לפאניקה? המצרים מתקרבים, עומדים, המצרים עומדים להגיע ולתפוס אותם. ופתאום מה קורה? בני ישראל מתחילים לבכות ולצעוק. השטן בא לקדוש ברוך הוא אומר, מה, למה שתפת להם נס? למה שתפתח את הים? עלה לעובדי עבודה זרה, עלה לעובדי עבודה זרה וכו'. משה צועק לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר לו, מה תצעק אליי? פלא פלאים. אז למי אני אצעק? סבתא שלי? לליברמן? למי אני אצעק? לביבי? לרמטכ"ל? לגנץ? למי אני אצעק? אני צועק אליך, יהודי כשר, למי צועק? אתם יודעים, יש משנה במסכת כלים. יש פה איזה מפיות קצת חם פה מאוד. יש פה איזה מפית איש. אתם אוהבים פה את התנורים בארץ, כולם בחימומים. אז כולם מצוות. בקיצור, רבותיי, יש משנה במסכת כלים. כל דבר שיש במים כשר, טהור, סליחה, טהור חוץ מכלב ים.
מה זאת אומרת טהור? לא טהור לאכילה. לא קשר לאכילה. טהור, הכוונה שאם תשתמש בגוף שלו, בעצמות, באור, לעשות כלים, אינם מקבלים טומאה. אז המשנה אומרת, אבל אם הרווחת בזה איזה חוט או משהו מהארץ, ממה שגדל בארץ, חוטי פשטן, משהו, לא יודע מה, משהו שכן מקבל טומאה, הרווחת בזה משהו קטן, הכלי, אפילו שהוא מהים, הוא כבר כן מקבל טומאה, אפילו שזה מיעוט. טוב. שואלים, למה כלב ים הוא יוצא דופן מכל מה שבים, כל מה שגדל בים? התשובה, אומרים חז"ל, כיוון שהוא בורח ליבשה. שמתקיפים, לאן הוא בורח? עולה ליבשה, בורח. עכשיו, אתם יודעים, מים, אין מים אלא תורה, כן? עכשיו, בן אדם נמצא בתוך הישיבה, יש מלחמה, סוגר את הגמרא, רץ להילחם. כולם מתפעלים, איזה חרדי, כל הכבוד, הרבו כמותו בישראל, תראה, הנה, הלך לעזה, התנדב. אבל בתורה כתוב, גדול תלמוד תורה יותר מהצלת נפשות. יותר מהצלת נפשות. עכשיו יגידו לך, אתה יכול להיות בבית חולים, להתנדב, כל יום תציל 50 איש ממוות. או שתשב 12 שעות, תעמול בגמרא כל היום. מה השם מעדיף? מה בני אדם כמונו, בורים ועמי ארצות? מה אנחנו מבינים? להציל חיים, נכון? שני אנשים יושבים בישיבה, אחד עם הפנים לנהר, השני עם הפנים לישיבה. רואים עכשיו מישהו טובע בנהר. זה שרואה שהוא טובע, מה הוא חייב לעשות? סגור את הספר ולרוץ, לקפוץ למים ולהציל את חייו. אחרי שהוא הציל את חייו, הוא מרגיש נפלא. ידע שנענש משמיים, יצא שכרו בהפסדו. פיקוח נפש, 100%. פיקוח נפש חייב היה להציל. פיקוח נפש דוחה שבת, דוחה הכל. אבל אם גלגלו לך לבטל תורה כדי להציל חיים של מישהו, או לקחת איזו אישה בהיריון לבית חולים 5 שעות לבזבז במקום 5 שעות של לימוד תורה, תדע שהתורה שלך לא כל כך רצויה בעיני בורא עולם. כי יש לבורא עולם הרבה שלוחים למקום. כבר היה מישהו אחר לוקח. עצם זה שזה התגלגל לידיך, הקדוש ברוך הוא אומר לך, לא, התורה שלך היא לא נקייה מספיק בשבילי. כך, סגור את הספר. למה? ידוע שיש שני סוגי איסורים. איסורים, ביוד. איסורים של עוונות, ואיסורים של אהבה. איסורים של עוונות, כתוב, אין איסורים בלא עוון. וכל העוונות, כל האיסורים זה מידה כנגד מידה. מה זה איסורים של אהבה? עכשיו בן אדם יש לו כאבי גב מוות. כל שיקם מהכיסא הולך מקופף, וואו, איזה כאבים. איך עכשיו ידע אם הכאבים האלה זה עוון, איזה עוון שהוא עשה והוא נענש עליו? או שהשם רוצה להרבות את שכרו בעולם הבא ולהביא לו איסורים של אהבה. מה הקריטריון כדי לדעת? אם האיסורים שעכשיו באו עליו גורמים לו לבטל תורה ומצוות, זה איסורים של עוונות. אם הוא יכול למרות האיסורים ללמוד כרגיל ולקיים מצוות, זה איסורים של אהבה. כאב גב עכשיו, אתה עדיין בא לישיבה, יושב, לומד גמרא כל היום, בסדר, כואב לך גב. זה יכול להיות שזה איסורים של אהבה, כי זה לא מבדל אותך מתורה. אבל עכשיו פתאום קיבלת טלפון מהבנק, תבוא מהר, קפץ צ'ק, איך קפץ? הפקדתי כסף. תבוא מהר, וסוגרים לך את החשבון, מקפיאים לך הכל, תגיע מיד. סוגר את הגמרא, רץ, נוסע, הלך לך שעתיים, זה איסורים של עוונות, לא של אהבה. הקדוש ברוך הוא לא מביא לך איסורים שעל ידיהם תבטל תורה ומצוות. זה נגד רצונו. הוא לא מעוניין בזה. אם כבר מביא לך את האיסורים, מביא לך אותם במציאות שזה לא יגרום לך לרדת רוחני. זה הכלל. שאם אתה יושב עם הפנים לנהר ואתה רואה מישהו טובח, ועכשיו אתה רץ ומציל אותו ובזבזת עכשיו שעה לימוד, כמה זה שעה לימוד? 60,000 מצוות.
איזה מצווה הצלת? מצווה אחת. הצלת, עשית מצווה אחת, הפסדת 60,000. יצא שכרך והפסדך, והיית חייב לעשות את זה. אומרים חז"ל, הכלב בורח ליבשה. מאיפה שהבן אדם בורח בשעת צרה, יודעים מי הוא. יש לך עכשיו צרה בחיים, לאן אתה בורח? אם אתה בורח לסמים, לכדורי הרגעה, ללעשן גרס, אני יודע מה, לרוץ בפארק, להוציא עצבים, לאיזה חוק קראטה, להרביץ לאיזה חתיכת סמרטוט כל היום ולצרוח, או לשמוע מוזיקה של איזה גוי או גויה, אז אתה תמה. בזמן צרה ברחת לדברים של עבירות. אבל אם אתה אדם ירא שמיים ויש לך עכשיו צרה ואתה רץ לתורה, לתהילים, לתפילה, לאיזה צדיק גדול לשמוע בעצתו, אז אתה בורח למקום חיובי. אז מאיפה שאתה בורח בשעת צרה, זה מעיד עליך למפרע איזה בן אדם אתה. הכלב ים הזה, הוא נמצא בתוך המים בזמן צרה, לאן הוא בורח? ליבשה, בורח מהישיבה. מה אתה בורח מהישיבה? אתה כבר בתוך המים, אין מים אלא תורה. מה אתה עכשיו בורח ליבשה? זה מה שאמרו הדגים לשועל, במשל עם רבי עקיבא. רצונכם, הדגים זורקים רשתות לים, והדגים בלחץ מתמרנים. פתאום בא להם השועל הערמומי על שפת הנהר, אולי תבואו, תגורו איתי, אני אשמור עליכם פה. אתה שאומרים עליך שאתה ערמומי וחכם, אינך אלא טיפש. מה, במקום שאנחנו מתמצאים ויודעים לשחות ולתמרן, אנחנו רועדים, נעלה ליבשה ודאי נמות. מי אמר את זה? רבי עקיבא אמר את המשל הזה למי? למי? פפוס. פפוס. בא פפוס, אומר לרבי עקיבא, תגיד, אתה לא פוחד ללמד תורה? לא שמעת ראש הממשלה ממפלגת שינוי שונא תורה? למה אתה מתגרה בהם? תלמד בשקט. מה אתה עכשיו רוצה ללמד ולהתפלל ביום כיפור במרכז תל אביב ברחוב? להתגרות בשונא השם. אתה לא רואה שהם מכניס להם עוד יותר שנאה? יש דתיים שככה מדברים. גם פפוס היה דתי. פפוס, הוא היה דתי. אז רבי עקיבא אמר לו, הרומאים הרי גזרו שאסור ללמד תורה. אז רבי עקיבא נתן לו את המשל הזה על הדגים. אנחנו עכשיו מלמדים תורה ולומדים תורה וחיינו בסכנה. אתה מציע שגם את מה שמציל אותנו, הדבר היחיד שיכול להציל את חיינו, נפסיק גם אותו? זה כמו אדם שנותן צדקות ויורדת לו הפרנסה. מה הדבר הראשון שהוא עושה? מתקשר לישיבה, אז כבוד הרב, מחילה, אני צריך לבטל את ההוראת קבע. מה ההוראת קבע שלך? 52 שח. זה אתה צריך לבטל? כן. מצב דחוק, אני עושה קיצוצים. היי, תבטל אחד מהשתי טלוויזיות שלך, תקנה פחות נעליים, במקום כל שבוע תקנה כל שבועיים. תבטל את כל הטיולים המטופשים שלך, תבטל כל מיני דברים שאתה סתם קונה ובסוף לא משתמש. לא, דבר ראשון, נקצץ בצדקות. אז נותנים משל יפה, אחד יש לו עגלה מלאה במשקל, מזוודות, דברים עם סוס, והוא הולך עכשיו ביער ויש בוץ, הגלגלים נתקעו בבוץ, נותן לסוס מכות, הוא לא מצליח להוציא את העגלה מהבוץ. חושב הבן אדם, טוב, אני צריך להקל על המשקל, שהסוס יוכל להוריד את העגלה. יש לי פה ארבעה גלגלים מעץ גדולים, כל אחד מהם שוקל 100 קילו, אני אפרק את ארבעת הגלגלים, אז העגלה תשקול פחות 400 קילו. ככה הסוס בשנייה ימשוך את העגלה מהבוץ. הגלגלים זה הצדקה, אם לא הבנתם. דבר, מה אומרים חז"ל? אתה רואה שפרנסת חוקה? תכפיל את הצדקה. ריבונו של עולם, לך כל הכסף בעולם. עכשיו אתה גזר את הגזירה,
אני מראה לך שאני בוטח בך, אין לי פחד. אני לא ארעב. הנה, אני מכפיל את עצמי. צריך ביטחון רציני, לא צחוק. צריך ביטחון. המלך חזקיהו אמר, ריבונו של עולם, אני לא יודע להילחם. אני לא הייתי בטירונות, אין לי חיל אוויר, אין לי אצלי פיג'ו הישנון שישלח לי טילים, אין לי מוסד, אין לי שבק, אין לי כל מיני סיירת מטכ"ל, אין לי. אנחנו יודעים ללמוד תורה, כולם ישבו פה ולמדו תורה בזמני. כולם פה עמלי תורה, להילחם אנחנו לא יודעים. אני הולך לישון, אני משאיר לך את המלחמה, לנהל אותה. הלך לישון. זה על הפסוק שקראנו השבת, השם ילחם לכם ואתם תחרישון. שאלה היא, למה דוד המלך לא עשה את זה? הרי יש מחלוקת בגמרא מי יותר גדול, חזקיהו או דוד. יש גם לכאן וגם לכאן. בזמן חזקיהו כל ילד בן שש ידע את כל תומה ותארה, ידע את כל הדינים של התורה. בזמן דוד המלך כתוב שלפעמים היו מפסידים במלחמות. לא היה ביניהם אחדות, החיילים. אפילו שדוד הם היו צדיקים, אבל לא היה ביניהם אחדות, היו מפסידים. אחאב, כולם היו רשעים, עובדי עבודה זרה, אבל אחוות השמאלנים נותנת להם כוח. כולם למען המטרה, ביבי, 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 חרדי, ביבי, כולם מונעים מאותה שנאה. היא מאחדת אותם. תראו, כל הערבים בעולם שונאים זה את זה. שונאים אחד את השני שנאת מוות, שיעים, סונים, כל מיני קבוצות בתוך סוריה, בתוך טורקיה, קורדים, בתוך עיראק, כמה כנופיות יש ביניהם. תשמעו את מרדכי קדר, מסביר קצת על העולם שלהם. רק שומעים ישראל, כולם מתאחדים למען המטרה. היה מוכן עם השונא הכי גדול שלי, שאתמול רק שמתי לו פצצה בבית. העיקר לשחוט יהודים. היהודים מאחדים בין כל הערבים הנאצים בעולם. אז מה יותר חשוב, ללמוד תורה או לשמור על אחדות? אז שואלים בגמרא, אחאב בזמנו הם מנצחים את כל המלחמות, כי היה ביניהם אחדות. דוד, שכולם היו צדיקים וכולי, אבל לא כל כך היה אחדות, היו לפעמים מפסידים. אבל אני שאל, לפני שאני עונה לך, אני שאלתי שאלה, למה אצל דוד שהיה כזה חייל גדול ותראה את התהילים, תראה איזה אמונה היה לו בהשם, לא היה כזה דבר, למה דוד לא אמר אני הולך לישון? דוד זה היה 400 שנה לפני חזקיה, זה עוד יותר, אני הולך לישון, אתה תילחם לנו, אני מחריש. למה דוד לא עשה? מה, הוא היה פחות באמונה? כוח של דוד זה מהטבע לראות את השם, אתה הזכרת לי עכשיו, יש שתי שיטות להתאהב בקדוש ברוך הוא. שתי שיטות. אחד, בדרך הבריאה, לראות במעשה הבריאה, אתה מסתכל על פירות, ירקות, בעלי חיים, עולם, עצים. מבשרי חזה אלוה, אתה מסתכל על הגוף, לב, לבלב, עיניים, מוח. השתגע, איזה בריאה נפלאה. מיד נכנס לך אהבה גדולה לבורא. אתה מתחיל לחשוב, תראה, הוא היה עושה את כל העולם אפור. זהו, כל העולם צבע אחד. איזה ייאוש. כל הזמן אותו צבע בפרצוף. או כל האוכל, טעם של מים. אין טעם, לא מתוק, לא מלוח, לא חריף, אין כלום. הכל טעם, בלי טעם, כמו לאכול פלסטיק. לפחות אף אחד לא היה שמן, זה דבר אחד בטוח. לא היה סוכר, לא היה מחלות לב, לחץ דם, בעיות בברכיים, בעיות ברגליים. לא היה את כל התאוות מביאות לצרות. אבל לא צריך לספר לכם איזה עולם משעמם היה, כן? אז השבחו ברחמה ובטובו, הנעים לנו כזה עולם. למשל, עכשיו אדם עם אשתו. מי אמר שהשבחו היה חייב לעשות שיהיה בזה עונג? תאר לך שזה היה כמו אצל האסכמואים. אחד רוצה עכשיו לנשק את אשתו, איך הם מתנשקים? אף עם אף. מה יש בזה? זה לקח עם אף. זה המנהג שלהם. אף עם אף. זה כמו שעכשיו סעדן יעשה עם האף ככה על השולחן. מה, איזה ענה יש לו בזה? ומי אמר שהקדוש ברוך הוא היה חייב שיהיה בזה עונג?
היה עושה את זה משעמם. רוצים להביא ילד לעולם, טוב, תני לי יד, תלחצי שלוש פעמים, יאללה, את בהיריון, מזל טוב. מי שנמח הרבה, שיצא העובר בריא ושלם וכו'. למה כשבוך עשה שיהיה בזה תענוג? מי יודע למה? ודאי, לא היה נולד אחד בעולם. מי רוצה את הכאב ראש הזה עכשיו, 18 שנה גדל ילד, בסוף נותן לך סתירות. שלמה, איפה המפתחות של האוטו? מה, הוא קורא לך שלמה? דבר איתו, עשה טובה. מה, אתה מפחד מהבן שלך? הוא בעייתי. פני הדור כפני הכלב. הדברים שאני ראיתי, לא תאמין, אם אני אכתוב ספר על כל מה שראיתי עד היום, זה יהיה מפה עד תל אביב, האורך שלו. דברים מזעזעים. מזעזעים. בקיצור, פעם אחת חז"ל עשו, ביטלו את התאווה לאריות. כתוב שאפילו התרנגולים, החיות, אף אחד לא יתאבר. אמרו שזה יביא סוף לעולם. רוב הילדים נולדים לעולם מתאוות החומר. שאדם מתאווה עכשיו לתשמיש, ומזה על הדרך נהיה לו ילד. אם זה לא היה בזה את זה, יכול להיות שהעולם היה אולי 200 אלף איש. זה גם כן סכנה לאנושות. בכל אופן, רבותיי, אני התחלתי להסביר שבזמן התורה שאלתם איך, למה השם היום לא עושה ניסים כמו שעשה אז. מאז כבר עברו אלפי שנה מהניסים של יציאת מצרים. התשובה לכך היא, כל נס יש לו תג מחיר. תג מחיר. אתן לכם דוגמה. אתה נכנס למסעדה בשרית בניו יורק. ידוע שבניו יורק יש את הסטייקים הכי טובים בעולם. מביאים בשרים משובחים, יש כל מיני שמות, אני עד היום לא למדתי את כל השמות. אחד עם עצם, אחד ככה, אחד ככה, יש כל מיני שמות. נגיד, מתחיל מ-50 דולר לסטייק, יכול להגיע ל-300 דולר לסטייק. כל סטייק, לפי הטיב שלו והגודל, יש לו תג מחיר. ככל שהתג מחיר יותר גבוה, זה מצדיק כביכול את העונג באכילה של הבשר, כן? גם לניסים יש תג מחיר. הקדוש ברוך הוא נתן לנו ניסים במצרים. כמה עלו לנו הניסים? עשרות אלפי מתים. עשרות אלפים מהעם שלנו מתו בשביל הניסים האלה, זה לא בא בחינם. שילמנו על זה ביוקר. אתן לכם דוגמה. עכשיו, אדם רואה ניסים גלויים, ואחרי זה הולך עושה עבירה. חומרת העבירה היא פי אלף מאשר כשאין ניסים. כשיש הסתר פנים, יש לו מה לענות. מה אתה רוצה, ריבונו של עולם, אני עובד בתל אביב, כל היום רואה רשעים, לא הולך לי בכלום, אני רואה צדיקים סובלים, רשעים חוגגים, נשברתי. יש טענה לפחות. אבל אם הכל זורם לו, הכל ככה על מגש וזה, והשם מציל אותו מפה ומשם, נס אחרי נס, והולך עושה את אותה עבירה, העונש עליה הרבה הרבה יותר חמור. מה הראיה? תסתכלו, כל טעות שבני ישראל עשו במדבר, 24 אלף הרוגים, 14,700 הרוגים, 3,000 הרוגים, פילגש בגבעה, 50 אלף הרוגים. מה עדיף? ניסים ועל כל טעות אחת בום. אם היום היה ניסים כמו במצרים, באוקטובר 7 היו מיליון מתים. אחרי מה שקרה בשנה שעברה פה בארץ עם המלחמת אחים שהייתה פה. בסופו של דבר זה נגמר ב-1400-1500 בגלל שאין ניסים גלויים כמו אז. ניסים גלויים? השטן מקטרב, מה זה? איזה כוח נשאר לי? כל מי שצדיק מיליונר, כל מי שצדיק בריא, כל מי שצדיק הכל זורם לו, כל מי שרשע סובל, גמור. מי ירצה להיות רשע? איזה כוח השארתם לי? אין לי חיילים. אפילו הבוגד עם השקל על הראש כבר עבר לצד של הצדיקים. מה השארתם לי? אז אנחנו מבלבל.
רואה את הרשעים הכי גדולים, אקזיט בהייטק. רואה רמטכ"ל של הצבא, לא יודע לקרוא מילה אחת. לא יודע לקרוא. כל הביטחון של היהודים בעם ישראל, בידיים של אנאלפבית. מסכן מת לו בן עכשיו. לא עלינו, לא עליכם. גם רחמנות עליו. בא לקרוא עליו קדיש, כל מילה בקדיש שיבש לגמרי, אבל לא טעויות קטנות. לא יודע לקרוא, ויש נקודות גם. מילא, אתה אומר, זה בלי נקודות, בסדר, אז הוא גמר כיתה ג' אבל הוא לא יודע לקרוא. הוא לא מתרגש. לא, לא יודע לקרוא. זה לא רק הוא, כולם, אף אחד לא יודע לקרוא. אף חילוני במדינה לא יודע לקרוא. אף מילה, לא יודעים לקרוא. תביא לי אותם דף ראשון ברמב"ם, אני מתערב איתך על כל אחד מהם $1,000. תביא לי דוקטורים, תביא לי שופטי בית משפט, אני עשיתי את הניסיונות, אף אחד לא יודע לקרוא. אני מוכן, תעשה את הניסיון, תיקח לך 10 חילונים, תגיד להם בואו, בואו, אני אוכיח לכם שלקרוא, אתם לא יודעים. מה קרה לך? אני, יש לי תואר שני, מה זה? אני מורה, אני ככה, אני זה, אני איש הייטק. אני ככה, אני מורה להיסטוריה, מה זאת אומרת לא יודע לקרוא? תביא אותו. פתח לו רמב"ם דף ראשון, תן לו לקרוא, תראה כמה טעויות. אני עשיתי זה, לא יודעים לקרוא. ניקוד. אין ברמב"ם ניקוד. גם עם ניקוד הם טועים. אתה יודע איך אני יודע? כי כל בית כנסת שאני הולך, כמעט תמיד, מעלים דתיים לקרוא את ההפטרה. לא זוכר שאחד מ-100 ידע לקרוא. דבר לך על דתיים, אנשים ש3 שנים לומדים, 4 שנים לומדים, לומדים דף יומי, לא יודעים לקרוא. שני, השבת הייתי במקום מסוים, עורך דין עלה לקרוא את ההפטרה מעל 50 טעויות אותה. 50 טעויות תיקנתי אותו בדף אחד. עורך דין, הוא בא מספר לי שהוא חבר של העורך דין שלי, שהוא מכיר אותו טוב וכו'. גם אני עורך דין. עורך דין דתי, דווקא נתן דבר תורה בסעודה שלישית, משהו יפה דיבר, והוא לא יודע לקרוא. אז אם הוא לא יודע לקרוא, אז העורכי דין החילונים יודעים לקרוא. עזוב, אני מקבל מעורכי דין פה בארץ מכתבים, אני רואה לכם איזה איות יש להם, כמה שגיאות כתיב. קיצור, הדור הזה ירד לשפל התחתית. בדור שלי זה לא היה ככה, אנחנו גננו חילונים, אבל אני כל יום הייתי גומר ספר. היה לנו ספרי, לא היה מחשבים, לא היה טלפונים, לא היה כלום. לא היה, המציאו אתר עם משחקי וידאו, זה היה התחלה של זה. לא היה במה לבזבז את הזמן, היה או ים, או כדורגל, או ספרים. טלוויזיה היה ערוץ אחד שחור לבן. פעם בשבוע, סדרה של שבוע, ועוד משחק כדורסל, זה מה שהיה. מה היינו עושים? הולך לספרייה, לוקח חסמבה, מתחיל לקרוא את הספר, עד 1 בלילה גמרת את כל הספר. למחרת מחזיר, לוקח ספר קופיקו. קורא קופיקו, מחזיר, לוקח ספר דני דין. גומר דני דין, לוקח ספר צ'יפופו. כל יום היינו קוראים ספר, בגלל זה למדנו לדבר בלי טעויות, יודעים להייץ. אני יכול לכתוב לך עכשיו ספר שלם, לא תהיה בו טעות כתיב אחת אפילו. למה? קראנו ספרים בילדותינו, הם לא קוראים כלום, כל היום ממוחשב, הכל זה, שום דבר. פעם היינו זוכרים מספרי טלפון, הייתי יכול להגיד לך את המספרי טלפון של כל מי שאני מכיר בעל פה. אני היום את המספר של אשתי לא זוכר. הכל לך בתוך הטלפון. דבר שהמוח מפסיק להתאמן בו, מתנוון. הרב עובדיה והרב חיים קניאסי ידוע שהיה להם את הזיכרון המופלא ביותר בדור לתורה. אבל אם היית אומר לרב עובדיה מספר טלפון 100 פעמים, הוא לא היה זוכר. למה? כי זה לא עניין אותו. מה שעניין אותו הוא זכר הכל. אפילו שהוא היה בא לדבר כל יום חמישי בישיבה של הרב אלבז, אור החיים, אף פעם הוא לא ידע איך נכנסים מהחנייה לישיבה. תמיד היה טועה. כבוד הרב, מפה. למה? כי הוא לא השגיח בזה. הראש לא היה במשהו אחר בזמן שהוליכו אותו. הוא לא שם לב. גם אני היום, כשיש את ה-Waze, GPS, אם פעם אחת הטלפון נחבא או שהוא לא עובד, מקום שנסעתי אליו 100 פעמים, אני לא יודע לנסוע לשם לבד. כי אני אף פעם לא שם לב לדרך. בזמן הזה אני שומע דברי תורה, זה, טלפונים, אנשים, עובדים בזמן הנהיגה. לא שמים לב לכביש, הוא אומר לך מה לעשות.
אבל פעם שלא היה את זה, פעם, פעמיים היית נוסע, היית זוכר דרך של שלוש שעות, ימין, שמאל, את כל הדרך היית זוכר. למה? כי לא היה לך ברירה. זה המציאות של העולם. רק נסכם רבותיי, תזכרו מה אני אמרתי. הקדוש ברוך הוא היה חייב לקחת אותנו דרך הים, והקדוש ברוך הוא יש לו בשמיים שני כפתורים, כפתור אחד נגיד ירוק, כפתור אחד אדום. מה מהות הכפתורים האלה? ובזה נסיים. שהקדוש ברוך הוא רוצה שנמצא חן בעיני הגויים, הוא לוחץ על הכפתור הירוק, והגויים מיד ברגע מתאהבים בנו. שהוא רוצה שהגויים ישנאו אותנו, לוחץ על הכפתור האדום, פתאום תוך שבוע תקריות, טלוויזיות, אינטרנט, מאומות, הפגנות, עליהו, מתפשטים כל מיני דברי סתנה בכל העולם, וכולם שונאים אותנו. איפה זה כתוב? מי יודע? מי יודע איפה זה כתוב? בזמן שבני ישראל פשטו בכל מצרים, הקדוש ברוך הוא לחץ על הכפתור האדום, והמצרים ברגע אחד נכנס להם שנאה ליהודים. איי, אבל הם ידעו שבזכותם הם חיים. מה, כבר שכחו את יוסף? שכחו את יעקב? יעקב מגיע למצרים, הפסיק הרעב אחרי שנתיים. ויוסף עשה אותם מיליארדרים, את כולם בזכותו. איך הם שכחו? כולם פתאום שונאים אותם. אבא נתחכמה להם. מכניסים אותם למחנות עבודה, מתעללים בהם, כי ככה השם רצה. פתאום, ביזת הים וביזת מצרים, הקדוש ברוך הוא עשה שנמצאו חן בעיניהם. מה זה פה, יויו? לפני שבוע זה נאצי עמלקי רוצה לרצוח כל יהודי. חמאסניק! חמאסניק! פתאום, בוא, איציק! יש לי שם כלי כסף, יש לי שטיח פרסי, אשתך תאהב את זה, תראה איזה חליפה קניתי בפריז, תן לה, תן לה שתלבש, מה הולך פה? פתאום הם נחמדים, בואו, קחו, קחו. מה? כתוב פסוק מפורש. השם עשה שהם ימצאו חן בעיני המצרים. ולפני כמה חודשים השם עשה שהם לא ימצאו חן בעיני המצרים. לחיצת כפתור. לחיצת כפתור. אבל צריכים להסביר את זה בדרך הטבע. כשהשם עשה שישנאו אותנו, זה בגלל שהתפרסנו בכל מצרים והתחלנו לקנות נדלן וכו', הכניס להם לחץ. בא איזה אחד, אומר, רבותיי, עוד מעט תהיה מלחמה, הם השתלטו לנו על הארץ, הדליק את כולם, תוך שבוע כולם שונאים. איך קרה שכולם נהיו אוהבים? זה לא כתוב. איך פתאום השם עשה? זה שהשם עשה את זה, זה ברור. אבל איך השם עשה את זה? השם לכל דבר יש לו שליחים. איך השם הפך את הנאצים לאוהבי ישראל תוך יומיים? התשובה במכת חושך. במכת חושך. מה במכת חושך? שלושה ימים ראשונים המצרים עוד יכלו לזוז, לא רואים כלום, אבל יכלו לזוז, אחרי זה קפאו, לא יכולים לקום אפילו. אתה יודע מה פירוש שלושה ימים? אתה לא יכול לקום מהכיסא? אתה יודע איזה סירחון יש בכל בית? כולם עושים צרכים במכנסיים, מכילה מכבודכם. הוא לא יכול ללכת לשירותים, הוא תקוע עכשיו, לא יכול. מתאפק, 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 מה? המצרים עכשיו במצבם נוראים, מתבוששים בצרכים שלהם, לא יכולים לזוז, חושך נוראי, והיהודים חופשיים, מסתובבים. היהודי עובר עכשיו מבית לבית, רואה כל המצרים קפואים, יעלומים, בגדים, זהב, הזדמנות לשחוט את הנאצי הזה, לתת לו על מה שהרג לנו ילדים, ביזה אותנו, הרביץ לנו במחנות עבודה, עינה אותנו 80 ומשהו שנים במחנות עבודה, עכשיו זה הזמן לשחוט את כולם. לא הרגו מצרי אחד. הוא הולך לידו, אחמד, מה קרה? אללה, אני לא יכול לזוז, איציק. תעשה טובה, דבר עם האלוהים שלך. דבר עם האלוהים שלי, אה? צריך עכשיו לעלות אותך באש, הזדמנות. שכחת, חרקת לי שתי ילדים לפני שנה, אה? וואללה, בחיית אללה, זה לא אני. אלופי השקרים, אה?
אבל הם פתאום ראו שאלה שהם עינו אותם ושנו אותם, יכלו לשחוט את כולם ולא נגעו בהם. השתגעו. אמרו, איך איננו כזה עם? השם עשה את כל זה רק בשביל זה. ברגע אחד התהפכו כולם. פתאום! קחו! אם ככה, מה קרה אחרי שיצאו הערב רב? ראו שאחרי שבוע הם לא חוזרים. מה עשינו? שחררנו אותם מעובדנו. מיד, פרעה, 600 רכב, רצים אחריהם, טובים בים, כל ביזת הים, כתוב שזה היה יותר מביזת מצרים אפילו. היה להם על הסוסים, אבני חן. מה קרה מביזת מצרים? מה קרה עם כל הכסף? הכל הלך לעזאזל. שמו את הכל על עגל הזהב. הכל הלך, לא היה בו ברכה. כל הכסף שהשאילו מהם ולא החזירו, ירד לטמיון. ומה זה? מידת היושר של הקדוש ברוך הוא. וכל מה שלקחו בביזת הים, הלך למשכן. בנו בזה בית להשם. למה? מה שלקחו ואמרו שיחזירו ולא החזירו, לא היה בו ברכה. הלך על עבודה זרה, ובסוף תחנו את זה, הכילו אותם והם מתו מזה. זה עוד היה המוות שלהם בסוף. ועד היום סובלים מהדבר הזה, העגל הזהב הזה. ומה שלקחו הפקר, הפקר בים, המצרים מתו, זה עכשיו מותר, הפקר. מצאת יעלום ברחוב. נגמר, זה שלך, 100% לג'יט. לקחת את היעלומים ואת מה שהיה מהסוסים, זה באמת שלך. אם ככה, תרשו לי לשאול אתכם קושייה אחרונה להיום, שמשה עלה להר סיני, ירד, ראה את עגל הזהב, עלה למחורת, בסוף, אחרי 120 יום, ירד ביום כיפור עם הלוחות השניים, וכתוב האם ממחורת היום, וישב משה, זה שבת הבאה, שבת הקרובה, תראו, ויהי ממחרת היום, וישב משה לשפוט את העם. יושבים, עכשיו עומדים לו אלפים, רק ירד, שלום, כבוד הרב, איפה היית? הרגת אותנו. 20 יום התגעגענו אליך, מה אתם רוצים? דין תורה. מה דין תורה? כולם מיליונרים, כולם מלאים באבני חן. גם אין מה לעשות בזה במדבר, אין איזה גלידריה, פיצריה, פלאפל, שוארמה, חנות תכשיטים, טיסות ליוון, מה יש? ועוד כתוב שסמלתך לא בלתה מעליך 40 שנה. זאת אומרת, גם לא צריכים לקנות בגדים. נעליים יש בחינם, בגדים בחינם. מן יורד מהשמיים, אתה רוצה עיניים, מדמיין סושי, זה סושי. מדמיין פיצה, זה פיצה. אז אין עלויות לבגדים, אין נעליים, אין תלמודי תורה, אין מורה פרטי, אין טיסות, אין חשמל, אין אינסטלטור, אין מיסים, אין מע"מ, אין על מה לבזבז דולר. אז עכשיו מי בא לבית דין? כבוד הרב, גנבו לי, אכלו לי, שתו לי. מי אכל לך? מי שתה לך? כולם פה מיליונרים ואין מה לעשות בקצף. אז מה עכשיו? וישב משה לשבות את העם. ועוד, פתאום הופיע האפיפיור. מי זה האפיפיור? יתרו. המאסטר של העבודה זרה הופיע. שלום אדון מוישה. מה? מה עובר עליך? אתה רוצה לשבות אלפים של אנשים לבד? נבול דיבול. איך תשפוט אלפים? עד שתגמור שני משפטים יבואו לך עוד 2,000. תמנה שרי אלפים, שרי מאות. כל מטומטם היום בעולם יודע כזה דבר. צריכים שיבוא אפיפיור להגיד למשה רבנו שצריכים עוד שופטים? אתם מבינים מה קורה פה או לא? מה, משה לא ידע שהוא לא הקדוש ברוך הוא, שהוא לא יכול לשפוט אלפים לבד? צריך שיבוא אפיפיור מהוותיקן ויגיד לו? אלא מה הולך פה? שמעו טוב, ובזה ממש נסיים להיום. משה דווקא רוצה לשפוט אותם לבד. ברור שיכול למנה את הסכנים ולמנות את הסכנים וכו', אבל ודאי שלא, הוא דווקא הוא צריך לשפוט אותם בלבד, רק הוא. למה? מי בא לתבוע? רק המצרים, הערב רב.
מרץ, שינוי, העבודה. בעל השקל על הראש. הם עכשיו כולם באים לטבוע. מי הם? הערב רב. על מה הם באים לטבוע? על כל הכספים שלקחו מהם במצרים, כולם יש להם הון, ורק אנחנו תפרנים. הייתם צריכים להחזיר, נתנו לכם את זה בהשאלה. למה אתם לא מחזירים לנו את מה שהשאלתם? אנחנו כבר חלק מעם ישראל. מילא המצרים, אתם לא חוזרים למצרים, עשקתם אותם. אבל מה אנחנו אשמים? אנחנו התגיירנו, משה גייר אותנו. תחזיר לי את השמלות, תביא לי את השרשרת, תביא לי את זה, תביא לי את הטבעת. מה פתאום? לך לעזאזל, חצוף. מה זה לך לעזאזל? אני יהודי כמוך. אתה יהודי כמוני, אה? שכחת מה עשיתם לנו 80 שנה, הרגתם לנו ילדים, הבדתם אותנו 18 שעות ביום. שלם לי על כל השנים שעבדתי, נוריד את זה ממה שאתה חייב לי. נהיה בלגן. כולם עשירים, חוץ מהמצרים האלה שיצאו. הם יוצאים מדעתם. רואה את הצרה, יוצאת ככה ערב שבת עם התכשיט של אשתו. אה? זה שייך לקריסטינה. קריסטינה אינוואט, לך לחוף מפה. זה לא פייר. אתם גזענים. כתוב בתורה לאוף את הגרים. 36 פעם. מה זה? אתם לא מכבדים את הגרים. חכו שמשה יבוא. הגננת תגיע, אנחנו ננשין עליכם. עכשיו שמשה מגיע, רואה באים כל המצרים. שמע, הם לא מחזירים לנו את מה שלקחו. איפה הצדק? אתם אמרתם שאתם תחזירו. מי יכול לשפוט אותם? משה, כי הוא היחיד שלא לקח. כולם לקחו. היחיד שהיה עסוק לחפש את ארונו של יוסף, זה היה משה. זה מה שחזל אומרים, חכם לב, הקח לצוות. משה רץ לחפש, הרי יוסף השפיע אותם, שלא ישאירו אותו שם בארץ אטומה. אל תשאירו אותי בסן פרנסיסקו, תביאו אותי לירושלים. שמו אותו בשכם, יוסף, קבר שכם. בקיצור, משה מחפש את יוסף, והם כולם אוספים כסף וזהב. איך משה ימנה יהודים לשפוט בקייס שהם הנתבעים? לא שייך. לכן הוא אמר, אין ברירה, אני לא צריך לשפוט 20,000 קייסים. אני לא צריך. מה שיהיה הפסק לראשון, זה הפסק של כולם. אין מה לעיין. יודעים זה או שמגיע להם חזרה הכסף או לא. זה אותו דין לכולם. אכן, אני יכול לעשות את זה לבד. אבל יתרו לא יודע במה מדובר, הוא מופיע, רואה עומדים 20,000 בתור עצבנים, מה הולך פה איזה תור? אז הוא אומר לו, מה, נבול טיבול וכו'. בסוף כתוב שיתרו אמר למשה, מי שהוא קייס גדול על הרבה כסף, אתה תשפוט. משהו על כסף קטן, תן לאחרים שישפטו. ומה משה עשה? משה לא קיבל את דעתו, הוא עשה משהו שונה, כתוב, את מה שקשה, משה לקח. ומה שקל, נתן לשופטים האחרים. מה ההבדל בין גדול וקטן לקשה ולא קשה? קשה מבחינה הלכתית, אפילו שזה על 100 דולר. אבל זה קייס מסובך. מגיע לו או לא מגיע? זה בעיה פה, המציאו חברו עליו הראיה, יש ראיה, העד נאמן, לא נאמן, יש פה הרבה קושיות בסוגיה. אבל זה על 100 דולר, יאללה 100 דולר, מה אתה שורף יומיים על זה? דין פרוטה כדין 100. אצלנו זה לא משנה, אנחנו עושים את האמת. זה אצל הגויים, הכל הולך בגודל התביעה. אם עכשיו תובעים 100 מיליון דולר, למי נותנים את זה? לשופט של 30 שנה, ידוע, מפורסם, יושב במנהטן 30 שנה, ג'אג' ג'ונסון! יש תביעה גדולה, מייקרוסופט נגד אפל. אוקיי, אתה השופט. מה התביעה? כלום. שאלה אחת, אנחנו העתקנו ממכם, כן או לא? עם רשות, בלי רשות, זה היה, לא צריך עדים, לא צריך כלום, פותחים את המחשב ורואים. אבל זה 100 מיליון דולר, צריך שופט רציני. אבל משה, אצלנו זה לא מעניין כמה הסכום. מעניין אם הקייס קשה או לא קשה. אם זה קייס מסובך, צריכים לתת דיין ותיק.
מתקנים, אחד כמו חכם בן ציון אבא שאול. אם זה קייס קל, לא חשוב, מיליארד דולר, קייס קל. יש שני עדים, רובן לבא משימון, לא החזיר. שני עדים, יש שטר, לביטה, כן. אתם ראיתם שקיבל? כן. למה לא החזרת? אין לי. טוב, נעקל לך את הנכסים, נגמר הסיפור. מה זה? זה קייס קל, זה שופט של יומיים. זה קייס קל, למרות שהוא גדול, אבל אצל הגויים זה הכל לפי הסכום. אתם יודעים, יש להם באמריקה, זה נקרא בית משפט לתביעות קטנות. רגע, פה הכל מעתיקים משם, מה אתה מתפלא? אז עכשיו, 18:00, אתה הולך לשופט פנסיונר, ככה איזה בן 90, איזה שמאלני, וואט? יוהנר, הוא לא משלם לשכר דירה כבר חודשיים. ריפיט? הוא לא שומע, בן 90. הוא היה פעם שופט, בגלל שזה עד 3,000 דולר מוציאים אותה מהקבר. בואי נעדה, נשתמת, בואי יש לנו עד כמה תביעות, 2,000 דולר, 3,000 דולר. אפילו זה קייס מסובך, מסובך מאוד. הוא מבולבל, הוא לא זוכר איך קוראים לו השופט. אבל כיוון שזה על 2,000 דולר, לא אכפת להם שלא יהיה צדק. הבנתם? זה ההבדל בינינו לבינינו. אצלנו מעניין האמת. סכום, לא סכום, במילא הכל בידי השם. כל אחד בסוף קיים מה שמגיע לו. גם מי שמפסיד בדין תורה, נגיד שהיה טעות אצל הדיינים, נגיד. מה שמגיע לו חייב לחזור אליו. עם בית דין, בלי בית דין. ואם הוא לא הגיע לו והבית דין זיכו אותו, לא הגיע לו. רימו, הביאו עדים די שקר. אז חייב שילך ממנו. פתאום מקבל מכתב, רשות המיסים קוראת לך, ג'וני. גמרתי, הלך עליך. אתם מכירים את השיר הלך עליך? מכירים או לא? הלך עליך, מה מחכה לך ביום הדין? לא מכירים? טוב, שלא תכירו. התשובה היא ככה, המלך חזקיהו הבין שכל המהלך בעולם, כל הצרות וכל המלחמות וכל הבעיות וכל הגזרות שהגויים מטילים עלינו, הכל נובע ממה? מביטול תורה. אין תורה, יש צרות. כל המקבל על עצמו עול תורה, מעבירים ממנו עול דרך ארץ. בזמן הגמרא הרבי אמר, הקיסר ביקש שנכין לו תכשיט יקר מאוד, צריכים מיליון דולר. מי ישלם על התכשיט? רק בלבטים שעובדים. אברכים ובחורי ישיבה פטורים מלהשתתף במס הזה לתכשיט. כעסו הבלבטים, מה זה פה, אפליה? חרדים לא משלמים ואנחנו עובדים ונשלם? כמו היום, אותו דבר. אמר להם, אתם הבאתם עלינו את הצרה, אתם תשלמו. למה אנחנו הבאנו? כי אתם לא לומדים תורה. בגלל הביטול תורה שלכם, באים עלינו גזרות. אנחנו לא מסכימים לפסק, כבוד הרב. אנחנו נקום ונעזוב את העיר. אמר להם, בבקשה, בי מייגס, קומו ועופו. תארזו את הדברים שלכם, תצאו מהעיר. מי ישלם פה מיסים? מי ישלם ארנונה? מי ישלם על השמירה? אם אנחנו נלך, לא אין לך מאיפה לגבות. מה יעשו כל הבחורי ישיבות? מי יממן את העיר? קומו ולכו. קמו והלכו. ארזו את הכל, שמו על העגלות והסוסים, יצאו מן העיר. לא עברה שעה, הגיע שליח מהקיסר, המלך התחרט, הוא לא רוצה את התכשיט היקר. התבטלה הגזרה. אומר להם, אמרתי לכם, אתם מביאים עלינו את כל הצרות. אם כולם היו יושבים ועמלים לפחות חצי יום בתורה, הרבה הרבה פחות צרות היה לנו. אותו דבר פה. המלך חזקיהו לא היה בזמנו שום ביטול תורה. הוא תקע חרב בבית המדרן, מי שלא ילמד תורה אני מוריד לו את הראש, ידקר בחרב. כתוב ילד בן שש ידע את כל התורה, טומאה, טהרה, ידע לבדוק בדים אפילו. דברים שרבנים גדולים בקושי יודעים. אז מי היה מבטל תורה? דרך אגב, תשאל מה זה, ממתי מותר לעשות כפייה דתית? כל החיים זה כפייה. מה זה השטות הזאת?
לא סובל את הצביעות הזאת. כפייה דתית. מה זה חגורת בטיחות? לא כפייה חילונית? מה אכפת לך אם אני עכשיו בתוך האוטו מוגן או לא? זה חיים שלי. מה אתה כופה עליי לשים חגורה? מילא, אתה כופה עליי לנסוע לאט, כי אולי אני אסע בפראות ואני יכול להרוג מישהו חף מפשע. זה אני מבין. זה כדי להציל אחרים. אבל בתוך האוטו, מה יקרה לי? זה כבר עניין שלי. אם יש חגורה או לא, זה החיים שלי. אני רוצה לנסוע בלי חגורה. לא. נקנוס אותך, נעצור אותך, נשלול לך את הרישיון. זה לא כפייה? זה כפייה. מוצדקת? כן. אדם רוצה להתאבד, לא נותנים לו, קופצים, תופסים אותו בכוח, מכת חשמל, מה אתם עושים? תנו לקפוץ, לא תקפוץ. זה מזכיר לי סיפור, רק שזה שווה לכם לבוא, ובזה סיימנו. פעם אחת אני יושב בישיבה בשיעור גמרא, בא לי איזה תלמיד, אומר לי באוזן, כבוד הרב, החבר שלי הגיע לבקר אותי מהישיבה, זה חילוני, כופר, שונא דת, אתאיסט. הוא רק בא לראות איך אני נראה, שמה שחזרתי בתשובה במונצי. זה עכשיו הזדמנות, דבר איתו, הוא בחיים לא יבוא במגע עם בן אדם, עם רב, עם דתי. דבר איתו, עשה טובה. אמרתי לו, תראה איזה רעש יש פה בישיבה. מה, הוא יוכל לשמוע עכשיו מה מדברים? צועקים פה כולם בגמרא. הוא אומר, נכון, אולי תשב איתו בחוץ באוטו. מה, אנחנו באמצע שיעור? אומר לי, כבוד הרב, זה פיקוח נפש, תאמין לי. אמרתי, וואלה, הוא צודק, זה פיקוח נפש. אמרתי להם, טוב, תחזרו על החומר, אני יוצא איתו לאוטו. אני מגיע עם החילוני הזה לאוטו, לוקח איתי חומש, מתחיל להראות לו פסוקים, מסביר לו שזה ראיה, שזה תורה עם מהשמיים. אני עכשיו רואה בשפת גוף שלו שהוא בלחץ. כאילו, אני מוכיח לו אחד לאחד, הוא בלחץ, אבל הוא משחק אותה קול כזה, כן, כאילו, עזוב, אתה לא משפיע עליי, שלא תחשוב. אחרי שעתיים שאני קולי מים, עכשיו אתם יודעים, שם יש חסידים, הולכים. מה קורה לחסיד בן 16 שעובר, רואה אותו, יושב אחד עם חומש ביד ולידו חילוני, ומתווכחים בדברי תורה. מה קורה? הוא עומד ככה, קורא למנדל, קורא ליועילי, פתאום נהיה לנו איזה 30 חסידים מסביב, מה הולך פה, אתה מעזור, ככה מתלהבים מהעימות. בקיצור, תשמעו טוב רבותיי, שעתיים נותן לי להזיע, בסוף אני אומר לו, טוב, די, מספיק, עכשיו רק תגיד לי, אני הוכחתי לך עכשיו שהתורה היא מבורא עולם, מזה שבראת העולם, אתה מבין את זה או לא? בטח שלא. אני רואה שהוא משקר. אבל צריך עכשיו להכשיל אותו בשקר. אני אומר לו, לא הוכחתי לך, הבאתי לך כאלה ראיות, דגים, כוכבים, חילוש הירח, קודים, הראיתי לך הרבה דברים. אם עד עכשיו עוד היה איזה סיכוי שהתורה מבורא עולם, עכשיו בוודאי ברור לי שזה לא. נוכל כזה. אמרתי, אני אלמד את הנוכל הזה לקח שהוא לא ישכח לעולם. אמרתי לו, אתה יודע מה? בסדר, לא שכנעתי אותך, אז אתה אומר שהספר הזה זה לא מבורא עולם, סתם חתכת נייר. אומר, כן. אמרתי לו, טוב, תחזיק רגע. תחזיק. אני אומר לו, תחזור אחריי שתי משפטים ואתה יכול ללכת. אומר, בבקשה. אני אומר לו, תגיד, יהי רצון, יהי רצון שכותב הספר הזה, הוא חוזר אחריי, שכותב הספר הזה יביא עליי את כל הכללות וכל העונשים שכתובים בספר הזה. תגיד אמן. תסתכל עליי ככה, מה, אתה מקלל אותי? מה פתאום מקלל אותך? אתה אומר שזה חתיכת נייר, לא? תגיד. לא יגיד אמן. אני אומר, למה לא? מה פתאום? אתה מקלל אותי? איזה מיואב אתה? אני אומר לו, לא, חס וחלילה, אתה אומר שזה כלום, אז מה אתה מפחד? תגיד שכל הכללות שכתובות על הנייר הזה, כל העונשים, כל מה שכתוב כאן, יבוא עליך, תגיד אמן. לא יגיד אמן. אמרתי לו, למה? אם יבוא אליי איזה מוסלמי, יביא לי את הקוראן, יגיד, בזכות זה שכתבת הקוראן, כל הכללות פה יבוא עליך, אני אצרח אמן 100 פעמים. אני יודע שזה כלום. תגיד אמן! לא יגיד אמן! ככה איזה 6-7 פעמים. תגיד, לא יגיד, תגיד, לא יגיד. פתאום פרץ בבכי.
איזה בכי, כמו הגשם שהיה לפני שעתיים. ואללה, הרטיב לי את כל החומש, עד היום הוא גלי, מהדמעות שלו. כמה הוא בכה, כל האגו שלו התפוצץ לו בפנים. אומר לי, עלית עליי. תראה, אני אחרי רבע שעה מהשפת גוף שלך ראיתי שאתה כבר משוכנע מזמן. מה אתה נותן לי סתם להזיע? האגו. מה, אני יודע שרבע שעה הוכחת לי שכל החיים שלי הבלוף? זה כל הבלוף שלהם. לכן אני אומר לאנשים, אומרים לי, אבא שלי לא מסכים לראות תורה ומדע. לא מסכים, התחננתי. אני אומר, אל תדאג, שים את ה-DVD על השולחן ותצא. אל תדבר הרבה, שים את זה שם ותלך. שים את הספר שיהיה לשולחן ותלך. לך, קח לך שני קלמנטינות ולך לטייל. מה? תחזור אחרי שעתיים, תראה, איך שאבא שלך ישמע אותך שומע בדלת, מהר הוא יחליף צ'אנל. מתוך הסקרנות הם חייבים לראות מה יש שם. מה הוא משגע אותי לראות את זה? בוא נראה מה יש להם לבכור, מתחיל לראות. מה זה דווקא מעניין? בהרצאה של הרב, שהרב סיפר, שהרב אליש ואמר את זה לאורי זוהר. לאורי זוהר, אורי זוהר, ככה אשתו חזרה בתשובה. הרב אורי זוהר, שהוא הבעל התשובה של הדור, הגדול מכולם, שהוא כבר אחרי שנתיים התייאש. אמר, למה? אין לי אישה, אין לי אוכל כשר, אין לי כלום. מה, אני חי עם אישה כמו זוג של שותפים בדירה. ועוד קיבוצניקית, שומר הצעיר, מאנשי מרץ היא הייתה. אז הרב אמר לו, תשאיר את הרמב״ם על השולחן, ככה פתוח, ותלך. ואז היא מספרת את שאר הסיפור, שהיא אמרה, מה זה הוא כל היום בספרים זה? מה? אני היה שחקן, במאי, חוף הים, מסתובב לי חולצה, מרביץ, נפס, מה עכשיו פתאום נהיה לנו למדן? יש את אוניברסיטה, תוארים, פתחה רמב״ם, מתחילה לקרוא דף ראשון, רואה שחצי משם היא לא מבינה. נסה להבין, אבל הראש אטום. אמרה, אם אני לא מצליחה עם כל התוארים שלי להבין פה כלום, כנראה שבאמת יש שם משהו. וככה היא התחילה להתעניין, מתוך הסקרנות. אז זה כבר שלא היה שם, לא, אין אגו, אין גאווה, אתה לבד. אתה מתחיל לקרוא, אתה נתפס. אם אתה תשב לידו בזמן, הוא דווקא יגיד, לא, שטויות, עזוב, תוציא את זה. זה הכל עניין של כבוד, אבל תשאיר אותו לבד, ותלך, מתוך הסקרנות הוא ישים. ואם הוא לא ישים, מי אמר שלכל דבר יש פתרון? מנסים. יש שאלות לפני שמסיימים, או רק דבר אחד, הודעה אחת אני רוצה להודיע. כל מי שלא לומד קבוע כל יום תורה, עשינו בשבילכם קו מיוחד, אתה מתקשר כוכבית 8640, מיד שולחים לך לוואטסאפ קישור, שם אתה יכול להירשם וחברותה ילמד איתך כמה שאתה רוצה, כל יום, פעמיים בשבוע, כמה שתרצה ילמדו איתך. ילמדו איתך כמה שתרצה, וזה כמובן בחינם, ותוכל גם להביא חברים אחרים, תזכרו כוכבית 8640. עכשיו תשלחו, אם אתה רואה שתפוס או משהו כזה, אז אחרי 5 דקות עוד פעם תנסה. כוכבית 8640. השיעור הזה מוקדש לכל התורמים, בפרט לשמירה על כל עם ישראל, כל החיילים שיחזרו בריאים ושלמים לביתם, לעילוי נשמת שריה בת סלמחת עזת פרידה בת מרים, דוד מנדו בן מזל מטילדה לרפואה שלמה, ריאל בן שולמית וקרים בן אוסנת לזיווג אהוד במהרה, שמחה בת ג'וליאט לזרע של קיימה במהרה, כל הברכות והישועות למשפחת אלבז, יוסף חיים בן רוני, וכן להצלחת כל התורמים המסייעים לפעילות חפצים בעילוי שם, תן מזכורתם שלמה מאת השם. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה.